מי אתה בכלל? למה מי אתה בכלל? למה מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? למה מי אתה בכלל? מה קורה, ברקו? מה העניינים? רגע, אני צריך לתרגל לזה, חכה. התחלנו, זהו. אני שמח שאתה פה. תודה שהזמנת. תודה שבאת. כן, בדיוק שאלתי פעם לעשות פודקאסט, ופתאום, גם מישהו שאל אותי למה אני לא מתראיין לפודקאסטים, אמרתי, לא מזמינים. וואלה. ואז שלחת הודעה, כן. הנה, זה הספתח עכשיו. זהו, חבר'ה, כל מי ששומע את הפודקאסט, יש לי הרבה מה להגיד. תנו לי את הבמה. מאיפה נתחיל? איפה שבא לך? אנחנו לא מכירים. לא. שיחקנו כדורסל פעם. שיחקנו כדורסל פעם? כן. בתל אביב? אתה שיחקת טוב. בתל אביב? כן. וואלה. עם דור איתך, דניאל גולפור. וואי, נכון. אורי ברויר גם. כן, ברויר. זהו, כשאני נזכר. פגשתי אותו לפני איזה 3 ימים. זהו, פעם הייתי משחק מלא כדורסל. אוקיי. ממש. הייתי בשבתות, שישי. יש לי חבר אתיופי מאוד מאוד טוב. אני גדלתי באשדוד. והיו לי חברים אתיופים שם. גדלתי באזור ו'. אוקיי. הם היו מאזור ח', שזה די קרוב. ברוך דגו גדל בשכונה שלי. הנה, עכשיו האח שלו, הוא מאמן אני מכבי יודע, חיפה. אני זוכר אותם שהם היו קטנים. הנה, תראה לאן הגיעו. מעולה. אולי מפה, הנסיקה שלי. יכול להיות שבאתי לה... אתה עוד מחכה לנסיקה? אני לא מחכה לנסיקה, אני מרגיש שאני בדרך. הנה, עכשיו יש לך כתבה בארץ. זהו, בדיוק, יש לי כתבה בארץ. איך מגיעים לכתבה בארץ? כמו בסטנדאפ, אף פעם לא פניתי. אני אף פעם לא פניתי שיעשו עליי כתבה, או נגיד אני שונא לפנות לבעלי ליינים שישבצו אותי נגיד להופיע. גם אני. אני שונא את זה. כאילו אני מעדיף שמישהו יראה ויגיד, אוקיי, יש בזה משהו. וזה עובד? עד עכשיו זה עובד. עכשיו נגיד לאחרונה טיפה התחלתי לפנות לאנשים, בגלל קשה לי להירשם מראש. אוקיי. נגיד אם יש איזה ליין לעוד שבוע וחצי, אני כאילו קשה לי להתחייב, כי אני לא רוצה לבטל גם. אז תמיד אני שואל אם מישהו ביטל, או מישהו, לא יודע, חולה או משהו כזה, תראה שאני פה. אבל אני שונא להגיע לליין ולהשתבץ שאני לא רשום שם. אבל רגע, בוא נתחיל. איך התחלת? כאן לפני כמה זמן? לפני בערך 7-8 שנים, ממש בהתחלה של הפקטורי. אני סיימתי את הלימודים לתואר ראשון בתקשורת, ואמרתי, אני רוצה לעבוד במשרד פרסום. בן כמה אתה? היום אני בן 40. אוקיי. אני גדול ממך ב9 שנים. כן, אני לא נראה בן 40. אני לא נראה בן 40. אתה לא נראה. אז סיימתי את התואר בתקשורת, ממש לפני שהתחלתי את הסטנדאפ, באריאל. אוקיי. למה אריאל? כי זה היה קרוב? כן, אני גר בראש העין, זה היה נראה לי, כאילו, חיפשתי גם, כל השאר זה היה מכללה או משהו כזה, או שזה היה בין תחומי ואין את הכסף. ואמרתי, סיימתי את התואר, ואז אמרתי לעבוד במשרד פרסום, לעשות פרסומות, הייתי ממש אוהב את זה, הייתי רואה פרסומות או בכלל חדשות, והייתי מסתכל על זה תמיד בזווית אחרת, לא תמיד מה שמראים לך, זה מה שקורה באמת. ואמרתי, אני רוצה לעבוד במשרד פרסום, כי אני יודע איך לעשות את הפרסומות נכון. כאילו ראיתי פרסומת והייתי אומר, אוקיי, אפשר לעשות אותה יותר טוב. ועבדת? ועבדתי במשרד פרסום. איזה? עכשיו נשכח בגללך, ואז... זה עוזר רעשים כל הדברים האלה. אנחנו פה בציוד שהוא צריך עוד לשכלל אותו. בסדר, לאט לאט, עובדים. ענבר מרחב. אוקיי, מוכר. כן, ממש. איפה הם, בתל אביב? הם יושבים בתל אביב. אז היית נוסע בראש העין לתל אביב? כן, יש קו אוטובוס אחד מהבית לשם, אבל לפני זה, פשוט הלכתי לעשות קורס, קופירייטר. אוקיי. ושם היה את אייל בריג. אוקיי. אני לא מכיר אותו, אני מכיר אותו מהפייסבוק. זהו, אז הוא... אבל הרבה מכירים אותו, והוא... בדיוק, הוא גם כותב, הוא מוכשר מאוד. כן, מאוד מוכשר. והיינו באותו קורס. והוא ראה אותי שם, ואמר לי, למה שלא תעשה סטנדאפ? ואני, איפה? ככה הוא אומר לכולם, או שרק לך? אין לי מושג, יכול להיות שהוא אמר את זה לכולם, ואני הרגשתי מיוחד שם. אבל... כל מי שהוא פוגש, למה שלא תעשה סטנדאפ? בדיוק, יכול להיות שהוא מקבל אחוזים על... ממך הוא מקבל אחוזים? לא. אז מה? לא. כל האחוזים אליי. זה קונספירציה. מי ישמע גם כמה אני מקבל, אם לוקח אחוזים לא נשמע כלום. כמה אתה מקבל? לא הרבה. לא מספיק. עדיין, אחרי 9 שנים? זה לאט לאט עולה. אוקיי. בגלל זה אמרתי, אנחנו עדיין במגמה. עכשיו אתה בקפיצות? עכשיו אני בקפיצות ואני מרגיש את זה.
ושם פשוט הוא אמר לי בוא תעלה, ואני אמרתי לו, לא, יש לי פחד במה, אני לא מסוגל לעלות על במה, עוד להצחיק אנשים. ועד שעזרתי אומץ, נרשמתי לבמה הפתוחה של הפקטורי, ועליתי והיה כזה, וואו, ממש אהבו. אבל מאיפה החומרים שעלית פעם ראשונה? החומרים לא, תבין שזה לא עניין אותי אפילו להצחיק אותם, זה עניין אותי... היית עסוק בלעלות לבמה. בדיוק, זה העניין, זה העניין של לעלות על הבמה, ולהתמודד עם החשש הזה של, וואו. ואז לא סיפרתי גם לאף אחד. אחרי כמה זמן זה השתחרר, החשש? עם הזמן שהתחלתי לכתוב חומרים בעצמי. אחרי כמה זמן? אין לי נקודת זמן. כמה הופעות? אין לי נקודת זמן להגיד לך, גם הופעות זה משתנה, כי אז לא היו הרבה במות כמו שעכשיו. נכון. אז היית עולה לבמה פעם בחודש, פעם בחודשיים. זאת אומרת, זה יכול לקחת טווח של לפחות חצי שנה עד שנה, עד שבכלל היה לי את הביטחון להגיד, אוקיי, אני רוצה לעלות. אחרי 3-4 פעמים, אם זה בקצב הזה. לא, קצת יותר, אוקיי. אבל עדיין יש בי את הייחודיות, בגלל שאני בן העדה, מה שנקרא. איזה עדה? אז יש את הצבע שאתה רוצה להכניס אותו תמיד, זה תופס. גם אם אתה לא מצחיק, עדיין זה קצת גוון אחר. בגלל זה אולי היה לי יותר פעמים מאשר אחרים. אוקיי. אז פה זה היתרון. אז בערך חצי שנה, אתה פתאום אומר, אוקיי, זה לא רק כי אתה אתיופי, אלא כי יש משהו במה שאתה אומר גם. ואז באמת התחלתי לכתוב דברים כמו צריך, כי לפני זה היה קטעים ששמעתי, זה לא עניין אותי, לא חשבתי שאני... מה זה קטעים? במשפחה כאילו? בדיחות משפחתיות? בדיחות משפחתיות, או מישהו שאפילו שסיפר לך בדיחה, ואז אתה עושה ממנה קטע. כאילו, הבדיחה הזאת לא חייב להיות מקורית, יכול להיות שיש... כולם מכירים אותו, אבל... כן, כמו לחן עממי. בדיוק. אותי עניין פשוט לעלות על הבמה, לא עניין אותי לעשות זה לא פרנסה, ולא להיות סטנדאפיסט באיזשהו שלב. אוקיי. באיזה שלב זה הפך להיות מעניין פרנסה? הפרנסה הגיעה הרבה אחר כך, שפתאום התחלת להיות מופע פותח וכאלה. ואז גם בהתחלה גם היו הזמנות להופיע, אבל לא היה לי חוב. איך מגיעים הזמנות? איך הדבר הזה עובד? אני מופיע 3.5 שנים כבר. אבל... יש סטנדאפ. אנחנו אף פעם לא הופענו ביחד. נכון. אני לא ראיתי אותך מופיע, ראיתי אותך בפייסבוק, באינטרנט, אבל לא... ועכשיו אני במקום שכבר יש לי מופע מלא. ואני... מעולה. עכשיו, אתה כל פעם בשלב של... עכשיו מה עושים? אתה מבין? אני הרבה ברשת, קודם כל. אני הרבה ברשת. מה זה נותן הרשת? יותר חשיפה. זה יותר חשיפה לראות שאתה קיים. אבל מהחשיפה הזאת קהל מגיע? נניח אתה מוכר עכשיו כרטיסים. זה העניין. הרבה פעמים החשיפה צריכה להיות גם רלוונטית למה שאתה רוצה למכור. כי אני יכול להיות, לעשות מלא סרטונים מצחיקים, אבל אנשים לא יבואו לסטנדאפ. אז איך אתה עושה את הלינק? אבל זה בדיוק, בשנה האחרונה או בתקופה האחרונה יותר נכון, זה מה שאני עושה. אז אני טיפה מעלה תכנים שקשורים לסטנדאפ, ולא הומור אחר, נקרא לזה. אתה מנהל את עצמך, או שיש מישהו שמלווה אותך איזשהו איש מקצוע? אני מנהל את עצמי. הייתה תקופה שניהלו אותי. מי? לא חשוב שמות. אין בעיה. אבל כאילו הרגשתי שזה לא קידם. זה כמו סוכנת של שחקנים. בדיוק, כאילו אתה עוד מוצר... אתה זה שאמור לקדם את עצמך. נכון, אבל זה מה שיצא. כשאני הלכתי למשרד, אני ציפיתי שהמשרד יעשה את הקפיצה הזאת. גם אני הייתי שחקן 15 שנה. הפסקתי לשחק לפני 12 שנים. ובתקופה שהייתי שחקן, הייתה לי סוכנת ועניינים וזה, ואמרתי, יאללה, תעשו את העבודה. אבל זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה, אתה צריך להרים את עצמך. סרטים ששיחקתי בהם, זה אני כמעט בכולם, אני זה שמצאתי אותם. לא, בדיוק. אז אני, בגלל שאני ברשת, אז אנשים מוצאים אותי, כי הרבה פעמים, רוב ההצעות שמגיעות, הם בכלל שהם מחפשים אפילו במשחק. הרבה פעמים שהם מחפשים את זה בחור אתיופי לאיזו סיטואציה, לסצנה מסוימת, אז פונים אליי, אני לא שחקן. אני לרוב לא הולך לזה. אבל זה שאתה עושה סטנדאפ, פתח לך יכולות משחק. כן, אני חושב שזה פתח, זה הגביר לי את הביטחון יותר. אוקיי. ברגע שיש לך את הביטחון, אז אתה משדר את זה אחרת, והרבה פעמים אנשים חושבים, אוקיי, אולי הוא מתאים. אבל מה זה משחק? הרבה פעמים זה טקסט, ואם אתה יודע להגיד טקסט, ואתה יודע להביע את עצמך, זה כבר יותר טוב משחקן שעכשיו... יכול להיות, אני לא במשחק, כאילו של השחקנים, אני שונא לעשות אודישנים, עשיתי את זה פעמיים, וזה נשמע לי כזה... אבל האודישנים היום מצולמים, זה לא, כאילו מצולמים מהבית, זה לא שאתה מגיע לאיזה כמו פעם. אז הייתה לי פעם אחת אודישן מצולם לשלוח, שזה הרגיש לי מוזר לגמרי, כי גם לא מצאתי פרטנר, היית צריך לצד השני, ואז
ואמרתי, מה, אני אפנה עכשיו למישהו שיסלם את איזו סיטואציה, אז נראה לי כאילו, לא אני... ואשתך היא לא פרטנר? לא, היא פחות בעניין הזה. היא לא בתחום? היא לא בתחום. בתחום של הבידור, שואו-ביז? לא. אוקיי. היא סטודנטית לסיעוד. וכמה אחים אתם? וואו, זו שאלה יפה. וואו. אני אסביר לך. אוקיי. אצלנו, ההורים שלי, שתיים נפטרו, אבל ההורים שלי... ראיתי שאמא שלך נפטרה עכשיו, לא מזמן. כן, אמא שלי ואבא שלי. גם אבא? גם אבא שלי. בשנה הזאת. מה אתה אומר? לגמרי. זו שנה שכאילו, אתה יודע, אתה כאילו מצד אחד אתה מתרומם בקריירה, מצד שני אתה חווה... זה קשה, אתה יודע. זה קשה. שבדרך כלל אתה מתחיל להצליח כשההורים כבר לא רואים את זה. בדיוק, וגם אתה חווה איזשהו, אתה יודע, זה משבר מסוים, ופה יש לך את ההצלחה. אתה יודע, אומרים שברגע שההורים הולכים, אנחנו מבינים שעכשיו התור שלנו. אנחנו הבאים בתור. זה כן, אתה מקבל פרספקטיבה. זה יכול להיות כן, אבל זה פשוט, יצא ככה, זה פשוט, אבל הסטנדאפ איפשהו גם, אתה יודע, מאזן אותך, במקום להיות, כי אתה צריך להיות שמח, כאילו לקהל לא אכפת מה עבר אליך לפני זה. אתה צריך לשמח אותם, אתה צריך לבדר אותם, להצחיק אותם, אתה לא... בעיקר אם אתה תלוי בזה מבחינת פרנסה. בדיוק. אז המצב מכריח אותך להיות אתה עושה... כאילו, הפרנסה שלך היא רק מסטנדאפ? אתה לא עושה דבר משהו אחר? היום, עד לפני חודשיים, כן, זה רק הסטנדאפ. הייתי עובד בעירייה והתפטרתי. לא בגלל שרציתי, אבל זה עניינים שלהם, משהו שלא... פשוט העירייה לא... כאילו, יש לי מחשבה על התפקיד שהיה לי, והם פשוט הלכו לכיוון אחר, ואמרתי, ואני פשוט התפטרתי. אז כרגע זה רק הסטנדאפ. ואתה מצליח להרים את עצמך? כאילו, זה מפחיד. זה מפחיד, כן. יש לך ילדים? יש לי 2 ילדות, יש לי ארנונה, יש לי משכנתה, יש הוצאות, לא חסר. אבל עכשיו זה חדש, זה חודשיים, אז היה חיסכון שאמרתי, אוקיי, בשביל זה שמרנו אותו עד עכשיו, אז נוציא אותו עכשיו. אבל זה חודשיים, אנחנו מתאקלמים, אבל עכשיו אני מייצר לעצמי את העבודה, זאת אומרת, אני מכריח את עצמי לצאת מהבית קודם. איך עושים את זה? קודם כל לצאת מהבית. איך עושים את זה שאלה? לא לצאת מהבית. איך אתה מייצר לעצמך את העבודה? כי אני אמרתי לך, אני עכשיו בשלב הזה, שעשיתי עם פלג, פלג חיבה את המופע המצולם, שלחתי לך איזה קטע קטן. כן, כן. ועשיתי שם חצי שעה, אני מעלה את זה בקטעים, אחר כך אני אעלה את כל החצי שעה, וגיליתי שיש לי שעה. ועכשיו אני רוצה לחפש, אני בודק אולמות, אני בודק איפה אני יכול, זה, יש יחצנים שדיברתי איתם, שאולי נעבוד ביחד וכו' וכו'. אני בצומת. כן, החשיפה היא קודם כל מאוד חשובה, בשביל שהקהל יגיע להופעות שלך, הוא צריך לדעת שאתה קיים. אוקיי. זאת אומרת, זה יכול להיות שיש לך שעתיים של הופעה, ואף אחד לא מכיר אותך, אז זה לא יעזור. אז אני נגיד, למשל... כל חשיפה? לא, זה הטעות של הרבה אנשים שחושבים שכל חשיפה היא טובה, אבל אתה צריך לכוונן את הקהל שיבין מה אתה עושה. זאת אומרת, שהחשיפה תהיה קשורה לתחום שאתה עוסק פה. תן דוגמה. אני אתן דוגמה עם עצמי, עם השינוי שאני עשיתי עם עצמי. אני הייתי מעלה סרטונים או דברים שהם אומנם הומוריסטיים, אבל לא נוגעים לסטנדאפ. זאת אומרת, היום אני מעלה תכנים, או נגיד עם סטנדאפיסטים אחרים, ואז זה מקשר להם. מה זאת אומרת עם סטנדאפיסטים? שאתם מופיעים ביחד? לא, אפילו סרטון, כך דוגמה, הבנתי. עם סטנדאפיסט, אז הם מקשרים, אוקיי, הוא בעולם הזה. הקהל שלא רואה אותך, אז הוא מבין, אוקיי. בדיוק, אז אם אני מעלה עכשיו, אני פותח לאדיר מילר הופעה, ואני עושה סטורי על זה שאני פותח את אדיר מילר ההופעה, הקהל מקשר לזה, אוקיי, סטנדאפיסטים, הוא גם מופיע. איך הגעת למצב שאתה פותח לאדיר מילר? כמו שתמיד אמרתי, אף פעם לא פניתי לאף אחד. אז איך? כי גם תמיר בוסקילה פותח לאדיר מילר. נכון, אני הרזרבה שלהם. עומר בורשטיין גם אמר. הם הקבועים, אדיר מילר ואדיר מילר. אדיר מילר פותח לאדיר מילר. עומר ותמיר הם הקבועים שלו, ולפעמים שהם לא יכולים, כי יש להם הופעות או דברים כאלה, אז פונים אליי. אבל איך הוא הגיע אליך? הוא הגיע אליי, האמת, בגלל המשרד שהייתי איתו. במשרד, והם היו חברים טובים, והוא אמר לו, בוא תראה, תראה לו, זה פעם אחת, תראה. אוקיי.
ומהפעם הזאת... ואיך הגשת בפעם הראשונה? שאתה מופיע מול 8,000 איש. כמה קהל? איזה קהל יש לו? מה זה הדבר הזה? יש קהל כזה בארץ? איפה מתחבאים? יש ליינים שהם לא מצליחים לגרד 10 אנשים, והוא דופק 8,000 איש הופעות כל שבוע. אתה יודע, אני כל פעם נכנס לראות איפה ההופעה, אתה יודע, שואלים אותי אם אתה רוצה לי, אני אומר להם כן, ואז אני רואה איפה זה יוצא בארץ. אז אני רואה... אתה מגלה את הארץ תוך כדי הופעות. כן, אני כאילו לא... קודם כל אני אומר כן, ואז אני שואל איפה זה יוצא, ומה... אפילו לא דיברתי על העניין של התשלום, כי זה, אתה יודע, יש אדיר מילר, יש לך קהל, פתאום אתה מופיע לאולם... אתה נחשף. 2,000 איש, כאילו זה לא דברים שאתה רגיל אליהם. וזה גם ניסיון, כמובן. זה גם ניסיון, וזה גם... נשימה אחרת. זה במה אחרת, וגם יש לך יותר זמן מהרבה סטנדאפיסטים אחרים, כי הוא נותן לך יותר זמן על הבמה גם. כמה? אתה מופיע רבע שעה שהיא באמת, כאילו, הוא לא מצנזר אותך באיזשהו משהו, אתה מבין את הסיטואציה שאתה לא יכול לעשות עכשיו גסויות, כן? כן. אבל יש לך את הבמה פתאום... אבל הוא עושה גסויות. הוא לא גסויות, אתה יודע, ברמה של... לא מזעזע. לא מזעזע, אבל... לא עלי וונג. לא, אבל יש לך פתאום רבע שעה שהקהל גם לאט לאט הוא לומד להכיר אותך, זאת אומרת שבהתחלה מופע פותח, זה לא מישהו שהקהל בא לראות, הוא לא רוצה אותך בכלל, אתה כאילו מפריע לו בדרך. אתה יכול להופיע 5 שנים, אבל בפתיחה 1-2 של אדיר מילר, אתה פתאום מקבל חשיפה אחרת. אז פתאום אתה קולט, אני זוכר שפעם... פתאום יש לך כתבה בארץ. כתבה לא בגלל אדיר מילר, לפני זה הייתי מופע פותח של מני עוזר עם מלא שנים. אוקיי, עם מי עדיף? נראה לך שאני אגיד את זה עדיף. אבל איך הייתה חוויה עם מני עוזרי? מני עוזרי הייתי איתו בערך איזה 4 שנים. וואו. כן, אני זוכר שהוא התקשר אליי אחרי שהופענו באותו ערב בסטנדאפ פקטורי, והוא התקשר, הוא אמר לי, שמע, זה מני, וראיתי אותך מופיע, מאוד אהבתי, והייתי רוצה לדעת אם אתה יכול לפתוח לי איזה הופעה. ואני בהתחלה הייתי בטוח שמישהו מסתלבט עליי, כאילו, שלא... עושה דמות. כן, כאילו. יצפן, עושה את מני עוזרי. כי תחשוב שזה אנשים שאתה יודע, אתה כאילו גדלת עליהם, ופתאום הם, זה גם לא הוא שלח סוכן שלו להתקשר, הוא בעצמו התקשר. אז בהתחלה כזה לא האמנתי. חוסך בעלויות. לא האמנתי, אבל בסוף זה יצא לפועל, פתאום אתה רגיל, אתה יודע, מהברים, מהסטנדאפ פקטורי, מהזה, פתאום אתה מגיע לאולם. תקשיב, אנשים לא מבינים מה שאנחנו עוברים. זה תופת. ברור. תופת של שנה אחרי שנה, ועוד הופעה ועוד הופעה. עוד הופעה, זוכר שכתבתי איזה פוסט על זה, שכאילו סטנדאפיסט זה לנסוע 1.5 שעה בשביל להופיע 10 דקות. כן, קראתי את זה. לקלל את כן, ואז לרצות לעשות את זה שוב. כי יש משהו תשמע, זה 10 דקות, שאתה כאילו מחכה להם, וזה וואו. לפעמים לא, לפעמים אין לי חשק להופיע. תקשיב, אני למשל, עכשיו, מוצא שבת היה איזה ליין שהופעתי בו, והיה לי כוח. אני הייתי גמור מהשבת, הילדים גמרו אותי. אבל כשאתה עולה על הבמה, זה לא משתנה? בטח. ברגע שאתה עולה על הבמה, בדיוק. זה הקטע, שכאילו, מה, הרבה פעמים לפני, באותו יום, אתה אומר, וואי, יש לי הופעה היום בערב. אבל עכשיו, זה לא שיש לי הופעה עם אדיר מילר או עם מני עוזר, יש לי הופעה באיזה בר, שאתה לא יודע אם יש קהל, אולי זה יתבטל בכלל. אבל שאתה מגיע, אתה אומר לעצמך, אוקיי. מתי תהיה אדיר מילר מני עוזרי? לא עוד הרבה זמן לפי דעתי. לא? כאילו, אני חושב שהאנשים לאט לאט מכירים ונפתחים, ותמיד יש את החשש, אני רואה את זה במכירת כרטיסים, תמיד, כרגע הקהל שלי זה אנשים שקונים ברגע האחרון. אני צריך שיקנו את זה. למה? איך אתה מפין את זה? אני רואה את זה קודם כל במכירות, לפי מתי יש את הרכישות. וזה קהל מגוון או קהל אתיופי או מכרים? זה הרבה תלוי איפה אני מופיע, אבל בהתחלה זה היה קהל מאוד מובהק אתיופי, ולאט לאט זה קצת משתנה, ואתה רואה את השילוב. המטרה שלי זה לא לפנות לקהל האתיופי, צריך קהל שמשלם. אבל כן, כאילו, יש את החשש, אני מבין גם את החשש, אתה יודע, תמיד אמרתי, אני רוצה לפנות לקהל שהוא לא רק אתיופי, ההופעה שלי היא נכון, היא מדברת על האתיופית שלי, אבל גם מי שלא אתיופי יבין על מה אני מדבר. אני חושב שאם יש לך מוצר טוב, קהל רוצה תמיד מוצר טוב. והוא מוכן לשלם. אז אני רוצה שאנשים יכירו את המוצר. אין לי בעיה, תגיד לי אחר כך, לא אהבתי, לא התחברתי. אבל בוא תראה את המוצר. תמיד יהיו כאלה. אז אני מוכן לקבל כאילו. אני אומר, בוא תראה קודם כל את המוצר. אז אני עכשיו, בקטע שאני שובר את החשש הזה של אנשים, שיבואו. ולאט לאט אתה רואה שזה נפתח. כמה אחים אתם?
כי ההורים שלי היו גרושים, אז נגיד, אצל אמא שלי אנחנו 4, אבל אבא שלי היה נשוי בשני, אז כאילו יש אצלו, בסך הכל בערך אנחנו 13, אם אני... ואתם בקשר כולם? או שרק הילדים מצד אימא? יש את הצד האימא שהוא יותר, ויש את הצד אחר שהוא... ואיפה אתה ביניהם בגודל, כאילו... אני הקטן אצל האימא. הקטן אצל... זאת אומרת, אתה הכי קטן מכולם, אם כך. לא. אצל האבא שוב פעם? כן, יש שם... אחר כך. יש שם, כן, יש גדוד. טוב, ומה... כמה פעמים אתה מופיע בשבוע? זה משתנה, אני משתדל להופיע מה שיותר. כמה זה אומר? לפחות איזה 3 פעמים בשבוע, לצאת מהבית. שישי גם? שישי גם. ואין בעיה עם זה? למי? לאישה, ילדים. שישי אני משתדל לעשות שישי כן, שישי לא. אני לא מופיע ביום שישי. בגלל המשפחה או בגלל השבת? לא, אני לא שומר שבת, אני לא דתי. אבל גם אשתי לא אומרת לי על תופיע, אני פשוט מרגיש שאני צריך להיות עם הילדים, אני צריך להיות עם המשפחה. זהו, אז אנחנו... אני יכול ללכת להופעה שלך בשישי. אתה מבין? אני יכול ללכת לראות מופע סטנדאפ, אבל לא להופיע. אז אצלי, בגלל המשפחה, אז אני עושה שישי כן, שישי לא. והרבה פעמים אני משתדל לעשות איזה שישי בשעה מאוחרת. כן. בשביל שאם אני יוצא, זה לא יהיה, אוקיי, אחרי שהם ישנים כבר. כן, אוקיי, סיימנו את הקידוש, בוא נלך. זה לא... אבל כן, משתדל להופיע מה שיותר. הרבה פעמים יוצא לי אפילו לנסוע לראות במות. אתה עושה קידוש? אנחנו עושים קידוש בבית. בקטע דתי? או בקטע מסורתי? אני יותר מסורתי, שאני עושה את זה ככה. אתם בית מסורתי במקור? במקור כן. אני לא שומר שבת או משהו כזה, אני מופיע. אבל הבית שומר שבת? המשפחות, ההורים שלנו, כאילו ההורים שלה שלי, כאילו החיות שלי. ואתה נולדת בארץ? לא, אני עליתי לארץ. בן כמה? 7-8 בערך הייתי. אני עליתי בגיל 5. אז אני עשיתי שינוי, מאיפה אתה עלית? ההורים שלי מגיאורגיה, אני נולדתי ברוסיה. אז אנחנו עשינו קפיצה יותר משמעותית, אנחנו באנו מאפריקה לסוג של אירופה, זה שינוי קיצוני. כן, אבל הבנתי שגם באפריקה, אוקיי, אדיס אבבה יפה, ויש מקומות, יש ויש. היום. אוקיי. אבל גם אז אנחנו חיינו בכפר. איזה כפר? איזה כפר, עכשיו הוא נקרא קוארה. אוקיי. וזה כפר מבודד, זאת אומרת שהטכנולוגיה, אתה לא חשוף אליה. כן. אז שעלינו לארץ... תשמע, יש את זה אבל גם ביוון, באיטליה, הכפרים. כן, יש את זה. תמיד הכפרים הם... אז תחשוב שאתה עובר... וזה גם היופי בהם, אתה מבין? האקזוטיקה הזאת. בגלל זה אני אומר שהיינו לארץ, היינו צריכים לשים אותנו בקיבוצים, במושבים. לפזר אותנו במקומות כאלה של להשתמש בידע שלנו, של החקלאות, כאילו, אתה מבין, היינו שם... בידע. כן, תחשוב, הרי מה קורה בדרך כלל שאתה מעלה אוכלוסייה ממקום שהוא לא אירופאי. אוקיי. אתה מביא אוכלוסייה שהיא נכנסת למצב... שהיא פתאום, היא פחות, היא כאילו מוחלשת. אז אני אומר, אז המדינה צריכה עכשיו לגרום לאוכלוסייה הזאת להתפתח. אתה משקיע במשאבים, משפיע כסף. או להשתלב, כאילו להשתלב. כן, אבל הבעיה מהשתלב אגב, זה שזה לא להשתלב, זה לא לקחת שתי דברים ולשלב אותם, זה אלא בוא תשכח את מה שהיה לך, בוא תהיה איתנו. וזה הבעיה, זה גורם לחיכוך הרי. כן, אבל גם אם אומרים תשכח, אתה יכול להשתלב ולא לשכוח, ואז לחבר. הרב תרבותיות זה דבר מדהים. אבל פה לא... אשתך היא גם מהעדה האתיופית? כן. אוקיי. אבל פה זה לא שביקשו מאיתנו רב תרבותיות. אבל לפני, כמה זמן אתם נשואים? 9 שנה. כמה זמן אתם ביחד? קרוב ל-15 שנה. 15 שנה, אבל היו לך בני זוג אחרות? בטח. לא אתיופיות? לא אתיופיות. לא, אני מתכוון, הייתה התלבטות עם כן אתיופית או לא אתיופית, זה לא משנה, אתה ישראלי. היא הייתה פשוט בזמן הנכון שהייתי... בטיימינג. כן, שהייתי בנוי להתחתן, הייתי הרבה זמן, כן, אבל היא הייתה בתקופה שהייתי בנוי להתחתן, אבל אם הייתה באותה זמן גיאורגית, אז הייתי מתחתן עם גיאורגית. כן. אבל... במה אנחנו שונים מבחינת עולים? זאת אומרת, אנחנו למשל תקעו אותנו 2 בקריית 4, אני צוחק על זה בסטנדאפ. אתם בראש העין. אני עכשיו גרנו בראש העין, אבל זה היה תהליך. איפה נחתם? היינו בטבריה בהתחלה. אוקיי. בטבריה זה היה אחר כך אתר קרוונים, מאתר קרוונים, אז אנשים התחילו להתפזר, ואנחנו
עברנו לראש העין, שזה קרוב לאתר הקרבנים שהיינו בו. זה איפה העיר אלעד עכשיו. טעוניה גם באזור הזה? כי אני זוכר שהייתה איזו כתבה עליה. לא, לפי דעתי הייתה... שהיא הלכה גם לאיזה אתר קרבנים. זה באזור של רמלה אולי. אז כולם עברו את השרשרת חיול הזאת, זה לא... העדה שלכם עכשיו היא סוג של השתלבה, או שעדיין יש... הילדים שלך ישראלים? או אתיופים? מה אתה חושב? אגב, דיברתי על זה... דיברתי על זה עם דובר קוסשווילי היה פה. ודיברנו על זה גם. כי זה תהליך שאנחנו עוברים. אני אומר שהילדה שלי, אגב, היא תחווה איזשהו... לא הילדה שלי, אני מתכוון ילדים שנולדו פה בארץ, הם יחוו איזשהו משבר מסוים. של זהות. כן, לא רק של זהות, שהחברה פתאום תראה להם את זה. לא שהם בעצמם פתאום יתחילו לחקור, אלא שהחברה פתאום, שאנחנו עלינו לארץ, אז אתה נכנסת לסיטואציה, ועכשיו לך תתמודד. שהיא גדלה כאחת כמו כולם. זה נתון. ואיזשהו, כן, היא גם לא מרגישה שונה עכשיו. היא לא מרגישה שונה. היה לה את הקטע של הצבע, להבין למה היא כאילו קצת יותר חומה משכל השאר, אבל... הבת שלי אמרה לי שהיא הייתה קטנה, אני רוצה להיות לבנה. זהו, כן, זה... אמרתי לה, אבל חכי, כשתגדלי, כולם יקנו בצבע שלך. נכון. כי היא מולטית כזאת, יש לה צבע שחום. אז זהו, אז אצלי עוד יותר שחומה, שתבין, אבל אתם יפים. זה מעליב שאומרים אתיופים יפים? זה לא עניין זה לא מעליב. תמיד שמשתמשים באתיופים. כן, בשיוך. בשיוך, זה לא עניין של מעליב, זה איזשהו כבש כזה שאתה מרגיש לא נעים. שמתייחסים לזה כקבוצה נפרדת. כן, גם שמתייחסים רק לצבע. לא אומרים את זה טעוניה בחורה יפה. לא שאומרים הצבע הוא יפה. לא הצבע הוא יפה. אני בסטנדאפ יש לי למשל קטע על טעוניה, שזה המשך של איזה קטע אחר, שאני אומר, מכירים את טעוניה רובל? אומרים לי, כן. אני אומר להם, אבל מכל המטבעות שבעולם רובל? מה הקשר? בדיוק, שזה בור. אתה מבין? אבל זה הפוך על הפוך. כן, לא העניין את זה. הרבה פעמים שאומרים שנגיד, שמדברים טעוניה אתיופית יפה. כן. טעוניה היא יפה, אתה יכול להגיד את זה, כאילו, אתה מבין? כאילו אתה מצמצם את האנשים שמתחרה איתם. קודם כל היא מהממת. היא מהממת, כן, אני חושב... תקשיב, אבל אני הרגשתי, למשל בקטע הזה, צורך לבקש רשות מסטנדאפיסט אתיופי, עשיתי לו את הקטע הזה, והוא אמר לי, אחי, זה מעולה, תעשה את זה. למה הרגשת צורך? כי יש תחושה שהעדה שלכם היא עדה רגישה, וצריך כאילו להיזהר, לא לפגוע, אתה מבין? זה לא שאנחנו רגישים, זה הרבה פעמים, יש הומור עדתי נגיד, שהוא בא לצחוק על עדה אחרת. אבל זה על כל עדות. כן. על גרוזינים, על רוסים. ברור. יש את זה כולם, המרוקאים. אני נגיד שאני מספר בדיחה על עדה אחרת, אז אני משתדל שהבדיחה לא תהיה בקטע המעליב שלה, אלא בקטע של לעשות איזושהי... לחבר. כן, השוואה מסוימת, אבל ברגע שאתה מספר על עדה אחרת, ואתה כאילו, הבדיחה היא מעליבה אותה, אתה נגיד, אם אתה תספר, שיש אצלך בעבודה מנקה אתיופי. לא משנה אם הבדיחה מצחיקה או לא. ברגע שאמרת מנקה אתיופי, אתה כבר פגעת במשהו. לא פגעת, אבל אתה פתאום, הקהל האתיופי כבר לא איתה. אתה מבין? כי אתה לקחת... אז זה רגישות. קודם כל להיות רגיש זה לא רע. לא, אבל זה כמו אותו דבר... שזה גם מעליב. גם מזה הם נעלבים שאומרים אתם רגישים. אבל זה כל העניין, כי האתיופים הם לא רגישים. אתה מבין, אתה קבעת שהם רגישים. אנחנו קבע, זה כן. ואז אתה נזהר מלעשות משהו. זה פרדיגמה. ואז אתה אומר, אוקיי, הם רגישים, אז אני לא יכול לעשות. אבל יש לכם כבר הומור עצמי, זאת אומרת, אני למשל אומרים גרוזיני וגיאורגי, אז בקטע ששלחתי לך, אני אומר, אני חצי גרוזיני וחצי גיאורגי. אז זה כבר הומור עצמי, ואפילו הגרוזינים, הגיאורגים, הם מבינים את זה, אתה מבין? אז הם אומרים, וואלה, זה בדיוק מבטא, מה אנחנו? אנחנו גיאורגים, אנחנו גרוזינים. נכון, כן, יש לנו הרבה הומור, אנחנו עדה מאוד כאילו עסוקה בהומור וצוחקת, ואתה תשב... וזה הומור אבל שמישהו שהוא מחוץ לעדה יבין? תלוי מי מספר את זה. אז אתה בשליחות, אתה חייב להנגיש את זה. בדיוק, אז המופע שלי הוא לא רק מצחיק, הוא גם משכיל, זאת אומרת, אתה בא ללמוד פתאום, רגע, הוא צוחק על זה, כאילו זה לא... איך אתה כותב? אני לא יכול לשבת ולכתוב, אבל יש רגעים, נגיד יש סיטואציות שקורות לי בחיים, או שאני רואה, או
קראתי כתבה... תן דוגמה, אני עכשיו נתתי לך כמה דוגמאות של בדיחות שאני עושה במופע. אני אתן לך דוגמה, נגיד, עכשיו, קטע שאני כותב אותו, עדיין לא ניסיתי אותו על הבמה. הרי יש לי ילדה לא מזמן. ואצלנו יש מנהג שאישה יולדת, היא נחשבת כמו אישה טמאה. זאת אומרת, יש עניין של טהרה וטומאה, כמו שאישה במחזור. זה מדהים בפני עצמו שאתה אומר את זה עכשיו. אבל כן, אבל אישה במחזור. הרי היהדות, אישה טמאה, זאת אומרת שהיא אסורה לך לתקופה מסוימת. נכון. החרדים, מה הם עושים הרי? הם מפרידים מיטות. נכון. אז אני אומר שאצלנו באתיופיה היינו מקפידים, לא היינו מפרידים מיטות, היינו מפרידים בקתות. זאת אומרת... כאילו היו מקפידים ביתר הקפדה. ביתר הקפדה, ולא רק זה, היה מבנה מסוים, שאישה במחזור, אישה בנידה, אתה הולכת לשם. זאת אומרת, עד שהיא מסיימת את כל העניינים שלה וחוזרת. ובלידה, אז היא גם הולכת לשם. זה כמה ימים. זה הרבה יותר. זאת אומרת, אם זה נולד לבן, זה 40 יום. וואלה. אם זה בת, זה 80 יום. אז תחשוב איזה חופש זה לגבר, אתה מבין? כאילו, אתה פתאום מספר, אתה מבין, כאילו, הוא יכול להביא עוד ילד בצד אחר, כאילו, אז פתאום, זה לא משהו שאתה תכיר. אבל הייתה גם אפשרות, גם אצל היהודים האתיופים, הייתה אפשרות של להתחתן עם כמה נשים? זה לא להתחתן עוד כמה נשים, זה כאילו... לקחת אישה זמנית? לא. מה? זאת אומרת שאתה... כי אצל הערבים יש דבר כזה. לא, אצלנו לא היה אישה, גבר שהיה לו עוד, אבל לא היה בעיה אם הגבר עכשיו אומר, זאתי לא טובה לי, ואני הולך עכשיו למישהי אחרת. לא היו שם, אתה יודע, קוטלים אותו, בוא תעשה, גירושים, עניינים, לא. אבל לא היה לקחת כמה נשים, פשוט. הוא היה הולך ומביא למישהי אחרת. אנחנו יכולים לדבר חופשי? מקסימום תגיד לי, זה לא. אבל זה לא. בעדה האתיופית היה התעסקות עם קבוצות שהן כן יהודיות וקבוצות שהן לא יהודיות, פלשמורה וכאלה דברים. פה בארץ אתה מדבר? בארץ, כן. יש את השיח הזה. יש את השיח הזה תמיד, גם שעכשיו יש קבוצה שרוצה לעלות לארץ, אז תמיד זה מתפתח. רגע, הם יהודים או לא יהודים? כאילו יש קטע שאלה שכבר פה מתנסים על שהם שם? וזה גם הפוך. גם הפוך. גם הפוך. אלה שעולים עכשיו, מתנסים על אלה שזה פה. למה? כי אלה שעולים עכשיו, הם כאילו הצד של הרבנות. הם מחזיקים את הצד של הרבנות, ואלה שעלו מזמן... איך? אם הם לא פה, איך הם מחזיקים צד של רבנות? כי שמה, הם יותר מחמירים שם? הם לא מחמירים יותר. הם כאילו, הם התחנכו, הם נמצאים לפני עלייה, אתה הולך לאיזה מחנה פליטים כזה, ושם מלמדים אותך תורה ועניינים, וזה הרבנים. זאת אומרת שרב ששלחו מפה, או רב שהסמיכו שם. אז הם הולכים לפי הרבנים. אנחנו... יותר ליברלים. לא ליברלים, לנו יש את הרבנים שלנו, הקייסים, שהם מחליטים. אז עכשיו יש פה התנגשות, כי אלה באו עם הרבנות. אבל הקייסים הם כבר הזדקנו. אז יש קייסים מחליפים כאילו? יותר צעירים? יש יותר צעירים. באיזה גילאים? בגילאים שלי יותר... וואלה. כן, כן. ומשהו בהתנהלות שלהם שונה מהקייסים הוותיקים? הם יותר צעירים, אבל הם עדיין, הם לא... הם נגיד עכשיו אתה תשמע אותם יותר ברעיונות בטלוויזיה. זאת אומרת, עם הקייסים, בגלל קשיי שפה, הם לא מדברים, אז עכשיו אלה היותר צעירים, הם יותר מתראיינים ויותר... ההורים שלך חוו משבר כשהם עלו? אין נורא שלא, כאילו... לא, בעקבות העלייה. ברור. כי ההורים שלי, היה להם מאוד קשה. שמע, אתה יודע, הרבה פעמים שואלים באתיופיה, מה, לא היה לכם כלום, ופה יש לכם הכל. אבל זה כל היופי, שאנחנו לא הרגשנו שלא היה לנו כלום. היה לנו הכל. היה לך את השטח שלך, היה לך את האדמה שלך. יכול להיות שלא היה לך את האוכל כל הזמן. יכול להיות שלא היה לך את האוכל שהיית רוצה, והיית מסתפק במה. אבל אתה לא הרגשת שאתה עני. אתה לא הרגשת עני, אתה הרגשת וואלה, אתה חי בסביבה עם חברים, משפחה. אנחנו עלינו לארץ לא בשביל טובות, אלא בשביל ציונות, לעלות לירושלים. זה היה חלום. אנחנו עלינו ב-79, ואז השערים היו סגורים. עלינו ברכבת, שנסעתינו 3 ימים, ברכבת שיושנים בה. אז אנחנו הלכנו 3... ברגל הלכתם. ברגל. איך עליתם באמת? אני אומר שכולם הלכו ברגל, אנחנו פשוט גילינו שיש גם מסעות. זה יפה. אתה מבין, כאילו כולם הלכו בשלב מסוים ברגל. אבל איך הגעתם? באחת העליות המעופפות? אני עליתי ב-91, כן, עליתי ב-91, אז זה היה קצת יותר מסוד. זה מבצע איזה? מבצע לפי נקרא שלמה. שלמה? לא יודע, זה מבצעים. 30 שנה זה שלמה, כן. אוקיי.
אז... היה לך מקום טוב בטיסה? אני לא זוכר. אתה לא זוכר את הטיסה? לא היה כיסאות. לא, סתם, ישבתם על הרצפה. על הרצפה, בשביל למלא כמה שיותר אנשים. אני זוכר את העלייה. זהו, בשביל למלא כמה שיותר אנשים, לא היה... כמו בסטנדאפ. כן. אז היה סימונים. קהל שלא קונה. בדיוק. אז אתה הולך לשם מקום מסוים, ששם מתרכזים ועולים משפחות ומשפחות. אז ההורים, הם באו, השינוי הזה, של להיות שם, האבא הוא מנהיג, ראש השבט, ופה הוא כמעט כלום. כן, דיברו על זה הרבה. כן, כאילו, תחשוב שהשפה, פתאום הילדים קולטים את השפה הרבה יותר מהר מההורים. אז ההורים צריכים את הילדים בשביל הדברים הכי קטנים, לקרוא חשבון חשמל, הדברים הכי בסיסיים. סתם, תקשר עם מישהו. אני אומר לך, אפילו לא ברמה של תקשר, ברמה של עזרה. פתאום ההורה צריך את הילד. ויש פה משבר, כי זה הפוך. ואז אתה הבנת שהיית קטן את זה? אני לא זוכר כי אתה יודע, אני חווה את זה עם הילדים שלי. אנחנו עוברים כל מיני שלבים בחיים. בגיל מסוים אתה מתמרד, בגיל מסוים אתה שונא את ההורים שלך, אחר כך אתה משלים איתם ומבין אותם, ואתה מבין שגם אתה הורה, אתה מבין, זה תהליך שכולם עוברים. כן. רק אצלנו זה היה יותר קיצוני. בדיוק, אצלנו זה הרבה יותר קיצוני, כי גם אתה לא יכול ללכת להורים, אתה מבין? תחשוב שבבית ספר הציקו לך, ואתה צריך ללכת להורים. אין לך את השפה. הם בעצמם פגיעים, הם לא יכולים להגן עליך. בדיוק, הם גם לא, זה לא שאבא שלי יכול עכשיו ללכת לבית ספר, לדבר עם מישהו, אני צריך לתרגם לו מה שאומר. אז אתה מתמודד בעצמך. אז אתה מתמודד. או בחבורות, החברים. בדיוק. הייתם קהילה של חברים? אני גדלתי כן, היינו קהילה של חברים, לא זה חברים ארסים, חברים דווקא די... לא משנה ארסים לא ארסים, חברים זה חברים. חברים, כן, כי זה הסביבה שלך, איפה שאתה מזדהה, אתה הולך, אתה מבין? זה מה שהיה. מה היית עושה כל היום? היית בחוץ? כאילו... כן, היינו משחקים, כאילו, זה היה כדורגל, כדורסל, משחקים של ילדים, אתה יודע, גולות, פה, לא יודע מה בתקופה הזאת. ואיך היה לגדול בראש העין? אני גדלתי בראש העין, גם בשכונה שיש מהעדה שלי, אז יש לך גם את השילוב, גם תימנים, אז השילוב, יש לך שתי עדות מקופחות, אתה יודע, אתה רב מי יותר מקופח מהשני. יש לך מבטא תימני. אבל כן, התפללתי בתי כנסת של אשכנזי, של תימנים, אתה מבין? זה כאילו, על הבוקר, אתה לא מבין כלום מהתפילה, אתה קם שכולם קמים, אתה מבין? אתה חושב שהתחלת סטנדאפ בגיל מאוחר? התחלתי כן. בגיל 30? מתי התחלת? 30 ומשהו, זה לא... 30 ומה? אם זה התחתנתי לפני 9 שנים. אני מנסה לחשב אחורה. אתה עכשיו בן 40. כן. אז 31. 31, 2 זה היה כזה... אני התחלתי בגיל 46. אבל... איזה שקט. כן. אתה מעכל את... אני אומר לעצמי, בוא, התחלתי ממש מוקדם. כן. לא, חכה, עוד לא עשיתי כלום. סטנדאפ. אז כן, היום בגלל הרשת, אתה מרגיש שהתחלת מאוחר. אתה מבין מה אני מתכוון? לא, אני מרגיש שהתחלתי מאוחר בגלל שלפני 20 שנה רציתי לעשות סטנדאפ, פשוט פחדתי. אז זהו, אז יש לך את הפער להבין. אני זוכר את זה, כן. אז אני היום, נגיד, למה אני אומר לך שהתחלתי מאוחר? כי אני רואה את החבר'ה הצעירים של עכשיו, שבגיל... כן, בגיל 18 עכשיו. 18 זה מישהו, ואני אומר... גדול מהבת שלי בשנתיים. בדיוק, ואני אומר, וואי, הייתי מתחיל בגיל 18. נכון. אבל איפה שזה בשלות מסוים, שאתה הגעת אליה, ואתה אומר, אוקיי, זה השלב יש בזה גם קטע, שאתה בוגר ועברת חיים, ועכשיו יש לך סיפורים לספר. כן, יש לך סיפורים, יש לך גם תובנות על החיים, ולא עכשיו לדבר איתם, לא יודע, צחוקים. כן. יותר באמת שיש לך אמירה. והסטנדאפ השתנה ב9 שנים האלה שאתה מופיע? עם הזמן אתה רואה... לא שלך, בכלל. כן, לא. אני אומר, אני התחלתי, לא רציתי, לא חשבתי שאני אהיה סטנדאפיסט. אז אפילו יכול להיות שהייתי רואה סטנדאפ, ולא הייתי יודע שאני רואה סטנדאפ. מתי אמרת לעצמך שאתה סטנדאפיסט? לא נראה לי שאני עד היום. למה? אני תמיד אומר שאני עושה סטנדאפ. למה? מאיפה הקושי? אני מזדהה, בגלל זה אני שואל. כי אתה רוצה שתהיה לך איזושהי חותמת מסוימת של הוא מספיק טוב בשביל להגיד... מה זה טוב? הסביבה צריכה להגיד את זה. אני חושב אני נגיד עכשיו, אני רואה שיש לי הופעה בקרוב, ואני רואה כמה קשה לי להביא קהל להופעה.
אבל אני שואל בו, בהקשר של העדה וזה, אתה חושב ברקו האתיופי הצליח, או ברקו הצליח? לא, אני לא ברקו האתיופי שהצליח. לא, זה לא שם. זה לא שם, אבל ברור לי שאני, כאילו, גם אם אני לא אומר את זה, זה ברקו האתיופי. לא, כאילו, תראה, יש את שלמה בייבי בייבי, כן. יש עוד איזה 2-3 חדשים שמסתובבים וזה, ואין עוד. אין עוד, מהעדה האתיופית. היו לפני איזה שמואל ברו ויוסי וואסה, שהם היו, לא מכיר מריאנו. אותם. לא, זה לא מכיר משנות אותם. ה-90. אז היה לי חבר שמואל פרדה, אתה מכיר. שמואל פרדה, או כן. שזה שמואל פרדה. שייפר, לא. שמואל. גדלנו ביחד, שיחקנו כדורסל, ואחר כך נפגשנו, הוא היה שחקן, הוא שיחק באיזה סרט שצילמו, הלכו לאדיס אבבה, לא משנה. אוקיי. אבל אתה סוג של המוביל של העדה, בתחום של הסטנדאפ, וזה אחריות, לא? כן, אני ושמואל. מקודם אתה לא מכיר, ואתה אני ושמואל. לא, למרות ששלמה בייבי בייבי, הרי קוראים לו באמת שמואל. כן? לא ידעתי. שלמה שמואל, אז איך הגיע שלמה שמואל, כאילו, מה? אז צריך לשאול אותו. אני אשאל אותו. בייבי בייבי זה... אני לא מכיר אותו. אף פעם לא נפגשנו גם. אני יודע מי זה, אבל אף פעם לא נפגשנו. לא ראיתי אותו מופיע. אז מה הייתה השאלה? הייתה השאלה של, קודם כל, איך שלמה שמואל? אצל בייבי בייבי. לא, זה כבר עניין שלו. אוקיי. אבל אני אומר, אתה המוביל. אני ושלמה בייבי בייבי, כאילו פתאום נכנסנו ממש לעניין של הסטנדאפ. כאילו יש קומיקאים וכאלה, אבל פתאום הסטנדאפ, אני ושמואל נהיינו כאילו המובילים של הדבר הזה. ואז אני תמיד אומר שאנחנו חווים את כל הקשיים, שיכולים לחוות מישהו... אתם מפלסים את הדרך, בדיוק, לדורות שאחריכם. אלה שיבואו אחרינו, יהיה להם הרבה יותר קל. ואם יבוא עכשיו סטנדאפיסט מהעדה האתיופית, אתה תעזור לו יותר מסטנדאפיסט אחר? אני לא חושב שיותר, אבל... כי זה יותר חיבור בין אנושי, בין אישי מאשר עדתי. כן, אני לא חושב שיבוא סטנדאפיסט, מישהו מסוים, אבל... אנחנו הולכים לשחק כדורסל, אתה תמסור לי או לבחור אתיופי? זה טמטום למסור למישהו שהוא... אתה תמסור למי שיגלה את הסל. בדיוק, למי שאני סומך עליו, ואני סומך יותר על האתיופי. אבל כן, אלה שיבואו אחרינו, יהיה טיפה יותר קל. אבל אני לא שאני אעזור לסטנדאפיסט יותר אתיופי, אבל מה שכן, אם אני עכשיו מופיע, רואה הופעה, ומישהו עלה, יכול להיות שהבחור האתיופי יספר איזושהי בדיחה, שאני מכיר מאיפה זה מגיע, ואני יכול להכווין אותו יותר טוב ממה שאני יכול להכווין מישהו אחר, שאני אדבר על גיאורגים, ואני לא משם. אבל זה לא, אין שם את העניין הזה. הייתה עוד בדיחה ששאלתי את החבר האתיופי, הסטנדאפיסט המתחיל, אם לספר אותה, והוא אמר לי, לא יודע, אחי... לב נגעתו? לא, לא לב נגעתו. הוא מכיר את לב, הוא טוב. הוא טוב. מישהו אחר. פשוט אני לא יודע אם הוא רוצה שאני אציין את השם שלו. חדש, כן. אל תציין. זה הולך ככה. אמרתי את זה גם בפודקאסט פה בכמה פעמים. יש לי בעיה עם קושים. כבר התחלת לא טוב. אני יודע. לא עם קושים, עם המילה קושים. אוקיי. כי כשהייתי קטן ועולה חדש, הייתי בטוח שמהמילה קושים התפתחה הכללה קושים עם אמא שלך. קושים עם אמא שלך. אוקיי. זה לקחת מילה פוגענית ולהפוך אותה לפוגענית עוד יותר. נכון. זה הקטע. עכשיו, בקטע אני בעצם מדבר הפוך על הפוך. אני מדבר על גזענות, נכון. ואני אומר שזה פוגעני, ולקחת את המילה הזו ולהפוך אותה זה פוגעני עוד יותר. אבל אם אתה מספר את זה על הבמה, כן. אתה צריך להביא משהו לפני זה. אני מספר על זה שאני הייתי עולה חדש, ויש לי קטע שלם על זה שאני הייתי עולה חדש, אני במצב פגיע. כן. מבין? אז אני אומר, בקטע הזה שאני עולה חדש, אי ההבנה שלי בשפה גרמה לי להשתמש במילה לא נכון, או להבין אותה לא נכון. אתה מבין? אבל בעצם אני מדבר על זה שהמילה עצמה היא מזעזעת וגזענית, אתה מבין? עכשיו, הוא צחק מזה, מהקטע, לא עשיתי את זה בהופעה. כן. לקחתי אותו לצד, אמרתי לו, אחי, זה קטע שכתבתי, מה דעתך? ועשיתי לו את הקטע על טעוניה, הוא אמר לי, וואלה, זה מצחיק. ואמרתי לו, בוא תקשיב הקטע הזה. הוא אמר לי, אחי, לא יודע. לא יודע, זה לא יבינו את זה טוב. כי השאלה, איפה התחלת לספר לו? זה כאילו, מאיזה נקודה התחלת לספר את ה... עשיתי את הבדיחה על טעוניה, ואחרי זה עשיתי את הבדיחה הזאת. כי ברגע שאתה אומר את המילה קושי, הוא חייב להיות בהכשר מסוים של משהו שאמרת לפני. תן דוגמה.
איך אתה מכשיר בדיחה כזאת? נגיד... או שהבדיחה הזאת היא לא לגיטימית בכלל. לא עניין של... כי אתה מבין שזה הפוך על הפוך. ברור, אני אומר, אבל יש מילים שאתה אומר אותם, ופתאום הקהל, אתה יודע, פתאום אני אספר בדיחה על שואה. על שואה, כאילו, רגע. אבל אם אני אספר בדיחה על זה שנגיד המדינה לא משקיעה בניצולי שואה, כאילו, לא יודע, עכשיו עולה לי בראש, כאילו... אתה מרכך את זה, כאילו. כן, אני אומר, המדינה הזאת, איך הם מתייחסים לניצולי שואה? אין, כאילו, מה הבעיה לתת להם 6 מיליון שקל? עכשיו, כאילו, אתה בא בביקורת מסוימת, ואז אתה יכול פתאום להכשיר את הבדיחת שואה הזאת. אוקיי. אז אם אתה רוצה להגיד למילה כושי, אתה צריך פתאום לדבר לפני זה, סתם דוגמה, על זה שאתיופים נעלבים כל הזמן. אבל הכושים זה לא על אתיופים. לא משנה. הקהל ישר מקשר לזה. אני גרתי בלוס אנג'לס והיה לי חבר אפרו-אמריקאי שם. עכשיו, ישראלי מפגר, לא יודע מה החיים שלו, ראה סרטים בזה, אני אומר לו, תגיד, כי הוא כל הזמן אומר, what's up nigger, אוקיי? עכשיו, לא מותר, זה כמו שמן יכול להגיד, לצחוק על השמנים, אבל אם אתה לא שמן, אתה לא תצחק על השמנים, אוקיי? אז אמרתי לו, תגיד, מתי אני יכול להגיד ניגר, ומתי אני יכול להגיד בלק? הוא היה בשוק מהשאלה, אבל עכשיו אמרת ניגר בעצמך, כי אני לא הבנתי את הקטע. זה כמו שרוסים, אומרים בלט, פתאום אתה אומר בלט, אתה אומר, מה אתה אומר? כן. אז בגלל זה אני אומר, אתה צריך כאילו לפני זה לספר סיטואציה שתהיה קשורה. נגיד שאתה אומר, אני לא מבין למה האתיופים נעלבים כל הזמן, כאילו, אני מבין, יש גזענות כלפי האתיופים, כל הזמן צועקים להם ניגר, לא ניגר, צועקים להם קושי ברחוב וזה. שאגב, אני חושב שכאילו, אני פעם, כאילו, המילה קושי, אני בכלל חשבתי שכאילו, היא באה במקום אחר. אבל היום, אתה בן 40, כן. אוקיי? כשסיפרתי לך את זה עכשיו, ראיתי שאתה מזועזע, למרות שאתה סטנדאפיסט. נכון. רגע, והשאלה שלי... ישר אמרת את המילה קושי. בגלל זה שאמרתי, אתה צריך לקשר אותה. כאילו, אתה בתוך תוכך אמרת, וואו, מה אתה, אנחנו מקליטים פה, אחי, מה אתה עושה? לא, כי אני דמיינתי אותך, אומר את זה, על במה, בדיוק. אז עשיתי את זה על במה. ויש לי קהל מוקלט, שאומר, מה? בדיוק. ואז כשאני מספר את ההסבר, אז הם צוחקים. אבל הזעזוע הראשון הוא הפתעה. נכון. אז אתה צריך לראות שהזעזוע הראשון לא יפגם בבדיחה הראשונה. אלא אם כן הריכוך אחר כך הוא טוב, אוקיי? אבל השאלה שלי היא כזאת, אתה היום נפגע, או זה מילה שמפריעה לך, למרות שאתה כבר הרבה יותר, אתה יכול לספוג יותר, בשבילך או בשביל הילדים שלך או בשביל העדה שלך, איפה אתה, איך אתה מקבל את זה? או שזה הכל? לא, זה הכל תלוי מי אומר את זה ובאיזה סיטואציה, זה לא... זאת אומרת, אם אני אומר את זה לא במטרה של לפגוע, אז אתה לא תיפגע? אין דבר כזה להגיד את זה במטרה לא לפגוע, כי תלוי איפה שמעת את זה. זאת אומרת שאם אני עכשיו... לא, אני שואל בקטע של אם אני מופיע עם הקטע הזה, מתעקש על הקטע הזה, ויש קהל אתיופי לצורך העניין, או כל קהל אחר. כן. הילדים שלי קיים. כאילו, אתה מבין, זה יכולים גם להיפגע. אבל הם לא, השאלה אם להם אומרים קושי. לא. זה העניין. לא אומרים להם, אבל השאלה אם לך אומרים. לא אומרים לך? לא אומרים גם. היום זה בא אחרת. לא משנה, פעם אמרו לך קושי? בוודאי. מה אתה אומר? הבדיחות שלי נכתבו בדם, אתה יודע. וואלה. זה, תמיד, אז יש שם רגש. יש את המבוגרים שהם לא מודעים, אז אומרים לי, אתה לא הקושים של אתה לא מהקושי. כן. אבל אומרים, יש הרבה, נגיד המבוגרים של פעם, אפילו לא מודעים למה שהם אומרים. אבל אתה היום מתעסק בצבע? זה משהו שמעסיק אותך, הדקויות האלה זה משהו שאתה, כי אתה כבר בוגר, אתה לא ילד, אתה כבר התעצבת מבחינה רגשית. אבל תמיד, אתה יודע, לפעמים, הרבה פעמים שאתה חושב שאתה כבר מעל, שעברנו את זה, תמיד יש סיטואציה שמחזירה אותך, אתה פתאום שומע. עכשיו, בגלל שאני הרבה ברשת גם, שולחים אליי דברים, אתה יודע, שולחים, בוא תראה את מה שקרה בספר הזה, בוא תראה עם הבחור הזה, בוא תראה את הסרטון הזה, כאילו, הרבה פעמים רוצים בשביל שאני אעלה על זה משהו, או שאני אעלה את הסרטון, או שאני אדבר על הנושא הזה. אז אנשים שולחים לי, אז אני חשוף הרבה יותר מהרבה אנשים שהם לא חשופים. אבל זה עדיין שם. אשתי והילדים אומרים לי, תקשיב, אם יש דברים שעשית בהופעה, אל תעלה לרשת. ברור. חברים יכולים לצחוק עליי, יש הרבה. אשתי מורה, התלמידים שלי יתחילו לחפש את זה, וזה יערוס אותי.
יש הרבה דברים שאני אפילו ואז אני אומר לעצמי, איפה אני נמצא? מה? אז אם כך, אני יודע, אני אמור לא לפחד להגיד כלום. היום אתה צריך לפחד להגיד הכל. אני עכשיו רואה את זה. עכשיו יש לי כתבה בארץ, אוקיי? ואתה יודע, הם לקחו דברים מההופעה, שעתיים של רעיון, מקצרים את זה לאיזה... עכשיו, אתה לא יודע, לוקחים לך, אתה יודע, דברים שפיקנטים. אני יודע, עשו עליי כתבות, אני יודע. לפני הרבה שנים. ואני כאילו בחשש, אוקיי, עכשיו, איך יפרשו את זה? אוקיי, סיפרתי בדיחה. אין לך שליטה על זה, אחי. אין לי שליטה על זה, ועכשיו אוקיי, זה בחוץ, הקהל צריך לשפוט אותי. אז עכשיו, הכותרת הייתה, אני לא רוצה להדליק משואה בגלל שאני אתיופי. זאת הייתה הכותרת. עכשיו, מי שיקרא את זה מבחוץ, עד הפעם בוכה לי על גזענות או איזה... עכשיו, אני סיפרתי על זה, שאמרתי שכאילו, שאלו אותי אם אתיופים מצליחים, מתקדמים, ואמרתי כאילו שאתיופי מצליח במשהו, החברה כל כך מופתעת שנותנים לו להדליק משואה. ואמרתי, אני לא רוצה להדליק משואה בגלל שאני אתיופי. והוציאו את זה מההקשר, ולקחו את זה לקיצון השני שלא התכוונת להגיד. לקחו את זה ככותרת, לא משנה אם אחר כך בכתבה... מפורט מה זה. כאילו, נניח, אני עושה את הבדיחה על הכושים, כאילו, מה שאני אומר, לוקחים את, יש לי בעיה עם כושים. בדיוק. לוקחים את זה ככותרת. ולא את הריכוך של אחר כך שאתה אומר, הייתי עולה חדש, ולא הבנתי את השפה, וחשבתי שזה. בדיוק. וזה מה שקורה ברשת. שברשת שאתה מעלה, לא אכפת להם עכשיו שאתה סטנדאפיסט, וזה הבדיחה, ולא... אז הנה, הם לוקחים את זה. אתה קורא טוקבקים? תגובות מדי פעם, תלוי. ואתה מגיב? יש ויש. תלוי. הקטע ששלחתי לך, חצי גיאורגי וחצי גרוזיני, הרי הוא מתחיל מזה שאשתי מרוקאית, וחברים שצחקו עליי, אמרו לי, הילדים שלך היו רוצחים. תקשיב, יש מרוקאים שנפגעו מזה. כי הם עדיין בקטע שאמרו שהם רוצחים, ועניינים, בסכין, וזה וזה. הילדים שלי מדהימים, אוקיי? ואני מת עליהם. והשילוב הזה, אני פשוט צחקתי על זה, שעל הסטיגמה של גיאורגים ומרוקאים, שהשילוב שלהם, כאילו הוא מפחיד. והייתה מישהי שכתבה לי, מה מצחיק בזה? מה אתה כותב משהו כזה? מה אתה אומר משהו כזה? אז עניתי לה, אני גם לא חושב שזה מצחיק, אני לא יודע למה הם צוחקים. עניתי לה בתור עצמי. כן. אז סבבה, זו פעם היחידה שעניתי, והבת שלי, בת 16, אמרת לי, אבא, אל תענה. אל תענה, לא עונים. הנה, יש לך בת חכמה. נכון? אתה יכול לענות, אבל... אבל זה יוצר טראפיקה לענות. כן, אבל אם יש תגובה שהיא כאילו שלילית, אתה מגיב עליה, לא משנה אם אתה מתנצל, אם אתה יוצא חלש. ברגע לא רק שזה, אתה יוצא טראפיק על התגובה הרעה, לא על הסרטון, אלא התגובה הרעה. אתה פתאום נהיה שיח על הדבר הזה. עכשיו, שאתה מגיב, הוא יגיב לך. מישהו אחר יגיב. זה מתפתח. ברור, זה מתפתח, וכל השיח נהיה סביב התגובה הזאת, ולא על הסרטון עצמו. תשמע, צריך ללמוד את הדברים האלה. אני לומד את זה אני בהתחלה הייתי מגיב. בעדינות אני לומד. לא, שמע, אני מקבל תגובות, לפעמים תגובות של... יש לי קטעים בהופעה, גסים, כאילו, וזה, לא. זה לא משהו שאתה יכול לעלות. אני לא אעלה. זה לא. למרות שאסף יצחקי מעלה חופשי, אתה יודע? אבל אסף יצחקי מעלה חופשי, גם אלסבים, והוא מעלה דברים שהוא לוקח בחשבון שאלה התגובות. אתה צריך להבין. זה הקהל. זה הקהל. אלה האנשים, לא, אלה האנשים שמגיבים לך, זה לא אנשים שיבואו להופעה שלך. אתה לא פונה אליהם. יהיה לך את התגובות האלה. אתה מעלה משהו גס, משהו גזעני, יהיה לך את האנשים שיגיבו לך. גם ברשת אל תשכח שרוב התגובות הן תגובות שליליות, כי מי אוהב לכתוב תגובות? נכון. זה אנשים אני לא ידעתי את זה. זה מה שאנשים כותבים. אז כאילו, אם אתה מעלה, אתה צריך להבין שזה יביא איתו תגובות רעות. ואני מקבל, תקשיב, אני יודע שאני מעלה משהו שהוא קשור לגזענות. אני אומר לך, ודאות. אנשים בוכים, תחזרו לאפריקה, מה השונה? מישהו שלח לי, קפץ לי אתמול בזיכרון, היה צריך לשלוח אתכם בתאי הגזים, משהו כזה. ואז כאילו הגבתי לו אחר כמה זמן, סליחה על האיחור, פשוט הייתי במקלחת. משהו כזה, כמה זמן לוקח לחשוב על זה, או שזה הולך מיד? זה עלה לי מיד. יש מצבים שזה עולה מיד ואתה... כן, ועלה לי מיד, ואז אמרתי, טוב, אוקיי, זו התגובה שהוא קיבל, והתגובה הזאת הצחיקה אותי, העליתי את זה כדור צילום מסך, בלי הפרטים שלו כמובן, בשביל שיהיה שיח סביב הדבר הזה. אבל אני יודע שיהיה משהו, על הכתבה הזאת בארץ, אני יודע שאנשים יגידו, אתם בכיינים, אתם זה, ואני בא לזה במודע שזה מה שהולך לקרות.
זאת אומרת, אם אתה מעלה סרטון, ואתה צוחק או מדבר על... אבל אולי אתה צריך לעשות איזושהי טרנספורמציה, ואם אתה לא רוצה שיהיה דיון על זה, על העדה האתיופית וזה, אז פשוט תדבר על דברים אחרים. בדיוק, אני אומר, אבל בסוף, תשמע, אני מדבר הרבה, על הרבה נושאים. אני יכול לדבר על פוליטיקה, אני יכול לדבר על זה, אני כותב, אני מעלה תכנים לרשת. אז אני כותב על הרבה דברים, אבל שכן אני... כי אדיר מילר, מה הוא? איזה עדה הוא? הוא פולני? אשכנזי ונשוי למרוקאית. לא משנה, הוא פולני, במקור. כן. כמה הוא מדבר על הפולניות שלו? אבל זה לא מאפיין אצלו, זה לא מאפיין בולט. אם להגיד אני... כי הם עלייה ותיקה יותר אולי. גם כי זה לא... אין לו את המבטא, נגיד ננסי ברנדס, הוא כל הזמן על זה, כאילו, כי זה יש לו בולט, השפה שלו היא שונה, המבטא שלו הוא בולט, אז אתה חייב לדבר על זה, זה כמו... אני לא מתעסק בעדה בכלל, חוץ מהחצי בדיחה הזאת שזה, אני לא מתעסק בזה. כי אין אצלך, אם היה לך עכשיו מבטא רוסי כבד, כן. אתה חייב לדבר. או גיאורגי. לא יודע איך נשמע המבטא בגיאורגי. ממוקה מ-80. אוקיי, אם היה לך את המבטא הזה. זה לא, תקשיב, יש לי דודים שהתחילו לדבר כמוהו, כי הם חושבים שככה אמורים לדבר. אז תחשוב, אם היה לך את המבטא הזה, היית חייב להתייחס לדבר הזה. זאת אומרת, זה מאפיין שהוא שלי. הוא שלך, הוא בולט, אתה חייב להתייחס על זה. זה כמו שאני עולה לבמה פעם, מישהו אמר לי, תעלה לבמה, אל תדבר על זה שאתה אתיופי. אל תזכיר את זה. והקהל היה כמה דקות בשקט. כי רגע, יש פה משהו. יש פיל בחדר. כן, יש פה משהו, מה, אתה לא מדבר על זה. כי הקהל רוצה רגע. ואז שאני משחרר את זה. משחרר את זה, כן. וששחררת פתאום, הם פתוחים, אוקיי, זה בסדר, הוא יודע שהוא אתיופי. או שאולי הם ראו חומרים שלך ברשת, והם אומרים, אוקיי, אנחנו באים, יודעים שהוא הולך לדבר על זה, פתאום הוא לא מדבר על זה. אני לא יודע כאן, אני מדבר איתך בתחילה, לא כולם מכירים אותי, אבל כשאני עולה על הבמה, אוקיי, מכירים, השם שלהם מצלצל, משהו נראה מוכר, לא באמת מכירים אותי עד כדי כך. אחרת הם קונים כרטיסים להופעה שלי. אחי, תקשיב, אני מתייעץ איתך. אני 3.5 שנים עושה סטנדאפ, אני בן 49, אני בלחץ של גיל. מה השלבים? שלבים מה? שאתה עברת, ואיך, מה השלב הבא שלי? לאן אני הולך? מה אני עושה? כאילו, יש לי מופע מלא, שלא הופעתי איתו אפילו פעם אחת. עכשיו מה אני עושה? לפי דעתי לנסות למצוא אולי, קודם כל להשתבץ בבמות. אני עושה, אני מופיע 2-3 בשבוע. בליינים. לא ליינים, אני מדבר לך על ליינים של נגיד הופעתי בקומדי בר, הופעתי בקומדי בר, בסופ"שים. הופעתי איזו תקופה, ואז לא משנה, היה שם איזה סיפור, אז יצאתי משם. לא שלא נעים, פשוט... אבל לקאמל קומדי קלאב. כאילו אתה צריך... לקאמל אני לא הולך. התחלתי מהקאמל. הקאמל אני לא הולך בגלל שאני נגד... עם הבמה הפתוחה. אני נגד ההתניה שמכריחים מופיעים להביא קהל. טוב, אני לא הייתי בתקופה הזו שהכריחו להביא קהל. ואני לא מופיע בכל מקום שמכריח אחרים גם להביא קהל. זה הקטע עקרוני, כאילו. לא, אני פשוט מופיע בסופי שבוע. אריק זילברמן אמר לי, אתה מפגר, מה אתה מתעקש עם העקרונות שלך וזה. אני חושב שזה יותר נכון כך. אתה צריך לעשות משהו שבסוף גם משרת אותך, זאת אומרת... אבל זה אגואיסטי. לא. זה אגואיסטי, אם זה משרת אותי, אבל זה כן מפלה מישהו אחר, אז מה הקטע? זה לא, זה לא את העניין של המפלה מישהו אחר, זה העניין של, אוקיי, שצריכים להביא קהל לבמה מסוימת. שיביאו קהל, שישווקו ויביאו קהל. כן. להביא דרך המופיעים זה לא דרך להביא קהל. אבל אתה חושב על האינטרס שלך, ואתה אומר, אני צריך עכשיו להופיע. אני אעשה את המיטב, צריך להביא 3-4 אנשים, אני מוכן לפרסם. לא, אני מפרסם. בסדר. היו ערבים שרק אני הבאתי קהל. כן, אני מניח שזה קורה. אני אומר לך שבוודאות, אני יכול לפרסם, לא בטוח שאני אביא קהל לבמה כזאת. לא, אבל הם מפרסמים את זה כתנאי. כן, אבל אני אומר, אם התנאי הזה... בגלל זה יש ליינים שאני לא הולך אליהם. לא, זאת הסיבה, לא משנה, זאת הסיבה שאני לא הולך לקאמל, אני לא הולך... לא, כן, אני אומר, אבל הבמות האלה לפי דעתי, שהם מבקשים להביא קהל, הכוונה זה שהאומנים שמופיעים יעשו את המיטב, בשביל שיפרסמו את זה מספיק, בשביל שיבוא קהל. כן. לא נראה לי שיתעקשו אותך עכשיו בבית 2 ולא 3, לא יודע כמה זה... כן, תקשיב. כן? אני גם לא מבין את הסטנדאפיסטים הגדולים, המפורסמים, שלא יוצאים נגד זה, כי אז בעצם הם מרוויחים מזה, לא?
הם מרוויחים? לא, הם מרוויחים קהל, כאילו, לא קהל משלם, לא כסף, אני מתכוון, הם מקבלים, יש להם במה, עם קהל, אז למה שיצאו נגד זה? אבל זה לא נראה לי שזה, א', זה לא יודע כמה זה מעסיק אותם ברמה שזה מעסיק. אני מבין, כאילו, אתה מבין, זה כאילו אתה מתעסק באיזה משהו קטן, הוא אומר, עזוב אותי, תראה איזה בעיות גדולות יש לי, מה עכשיו אני מתעסק בדבר? אבל זה לא רק זה, העניין הוא, היה לי הופעות, הייתה לי הופעה שבאו לצלם אותי לטלוויזיה. ולא היה קהל. ולא היה קהל, ויצאתי החוצה. אספת אנשים בחוץ. ואספתי אנשים. וזה העניין של, לפי דעתי שמבקשים מסטנדאפיסטים מתחילים להביא קהל, זה בוא תעשה את המאמץ שיהיה קהל בשביל שאתה תהנה בסופו של דבר. זאת אומרת, יש הרבה במות שהם לא פנויים עכשיו לסטנדאפ, יש מישהו לקח בר מסוים, שאמר לו, אוקיי, היום הזה חלש לי, בוא תעשה סטנדאפ, ועכשיו, בעל המקום... אני מבין את כל המסביב. ועדיין יש לי בעיה עם ההתניה הזאת, כי אני מכיר כאלה. כן. שאין להם, אחי. אין להם את מי להביא. ולכן הם לא יכולים להופיע. ובעיניי זה בעייתי. אני מבין את הבעייתיות, אני חושב... כאילו, אתה אומר, שחק את המשחק. לא עניין של לשחק את המשחק, תעשה את המאמץ. לא, מאמץ עושים. קשה לי להאמין שאם מישהו ממש יגיד, שמע, אלי, באמת, אף אחד לא מכיר אותי. קיצור, יש לי את הפלונטר הזה שעוד לא פתרתי אותו. ואני גם שמתי איזשהו כוכבית שאני אומר, אולי עם הזמן אני אשתכנע שהצד השני צודק. אבל כרגע אני שם, וזאת הסיבה שאני לא הולך לקאמל. אתה לא צריך להשתכנע שהצד השני צודק, אתה צריך להשתכנע רגע, זאת הסיבה שאני לא הולך לקאמל, אבל זה לא שהקאמל עכשיו פנו אליי ואמרו לי, בוא, דפוק לנו פה הופעות של סוף שבוע. אוקיי, זה לא קרה. אבל זה עניין, תחשוב שפעם סטנדאפיסטים, אומנים, לא רק סטנדאפיסטים בתחילת דרכם, היו מביאים, זה היה הקטע, אתה מחלק פליירים שיבוא אנשים. כן. והפליירים של האנשים, של פעם, זה עכשיו, אמרו לך, תביא 2-3 אנשים בשביל להופיע. כן. שהמטרה, אני חושב, עזוב את העניין של להביא קהל, אני חושב שקהל שאתה מביא אותו, לי, הוא פחות טוב. זאת אומרת, זה קהל שחברים שלי... נכון. אני לא, מהסיבה הזאת הייתי אומר לא, אבל... כי זה קהל שהוא, כאילו זה קהל... הכריחו אותו לבוא. גם הכריחו אותו לבוא, וגם זה קהל שהוא מכיר אותך, זה כאילו, אני לא יכול להופיע מול חברים שלי, לא שחקו מזה. נכון, הוא לא קהל אובייקטיבי. כן, אתה רוצה לעשות את החומרים. ויש איזה משהו גם בתוכי שאומר, אני לא צריך אחרים כדי להיבנות, אתה מבין? אני בונה את הדרך שלי. יש משהו יפה שאדיר מילר אמר, באיזשהו פודקאסט, שהוא אמר, אני כמו סוס עם ברטיות על העיניים, אני הולך בדרך שלי. יש לי את הדרך שלי, ואני חוצב אותה, אוקיי? לא מפריע לי איך אחרים חושבים, מה הם אומרים, אתה מבין? בגלל זה אני אומר. זאת אומרת, יש לי מופע מלא, ולא בניתי אותו בקאמל. לא בניתי אותו במועדונים. בניתי אותו מזה שהלכתי והופעתי 3 פעמים בשבוע. נכון, אבל בגלל זה לכל אחד יש את התהליך שלו, אתה יודע, אתה עובר, אתה כותב אתה תופיע במקום מסוים ותתפתח בצורה מסוימת. יש כאלה נגיד, אף פעם לא הופעתי בקומדי בר. כאילו, אף פעם. למה? א', כי אני מופיע בפקטורי ובקאמל, אז לא... אז הם מתחרים כאילו? אני מניח שיש... יש דבר כזה? מסוימת, אני לא... למה? אבל יש מופיעים בקאמל ומופיעים בפקטורי? כן, כן, אני מופיע גם בקאמל וגם בפקטורי. לא יצא לי בקומדי בר. אז הנה, אולי עכשיו ירימו לך טלפון. כן, לא שיש לי איזה שאיפות... אחרי הכתבה בארץ. לא הייתה פנייה, כאילו, אבל אני פשוט אמרתי, אני מופיע בשתי מועדונים, שהם מעולים לגמרי, ועכשיו להוסיף עוד מועדון, אני לא בשלב הזה שאני יכול להגיד לו, אוקיי, אתה תשים אותי בשעה כזאת, אתה תשים אותי בשעה כזאת. כמה זה חשוב להופיע במועדונים? זה חשוב להופיע בכמה שיותר מקומות, לא רק מועדונים. לא, המועדונים כמה חשוב. המועדונים, זה מאוד חשוב כי זה בונה אותך לאורך זמן. בונה אותך בסצנה? גם בסצנה, גם בהיכרות שלך עם האנשים. הרי לא הייתי פותח למני עוזר אם לא הייתי מופיע במועדון. אוקיי. זאת אומרת, הוא מופיע במועדון. אבל עדיין, יש לך רשת. כן, אבל בסוף, הכוח הכי טוב... מישהו נתן מילה, מישהו המליץ. מישהו המליץ וגם מישהו ראה. אוקיי. מני ראה אותי מופיע. הוא לא ראה קטע. קטע אני יכול לערך אותו. אני יכול לקצר, אני יכול להכניס צחוק, אני יכול לשפר את זה. אבל שמישהו ראה אותך על הבמה, וגם במועדונים האלה, לאט לאט מגיעים הסטנדאפיסטים היותר טובים. עכשיו, אתה, עם הסטנדאפיסטים, אתה כאילו לא באותה רמה, אבל אתה עדיין, אתה מופיע איתם באותו לבל. כן. זה גם אומר משהו עליך, וזה גם הקהל. תקשיב, אני כשהייתי אז בהתחלה, הייתי בשוק מזה שאנחנו משחקים כדורסל
אני, אתה, ניידיץ, אסף מור יוסף. כאילו, אמרתי, מה, אתה רציני? אתה מבין? אז תקח את האלם שהיית בו. אתה רציני? כאילו, זו השורה הראשונה של הסטנדאפיסטים בארץ. מה הסיכוי שלי לפגוש אותם בכלל? ובדיוק, עכשיו אתה פוגש אותם על הבמה. כן. עכשיו על הבמה פתאום מעורר אותך, סטנדאפיסט יותר ותיק, או יותר טוב, רואה אותך, יכול להיות שהוא משפר אותך יותר. יכול להיות שאתה רואה אותם, אתה אומר לעצמך, רגע, אני צריך לעלות עכשיו אחרי אורי חזקיה, כאילו... תדע לך שאני גיליתי שסטנדאפיסטים טובים, הם גם שחקני כדורסל טובים. לא יודע, אורי ברויר הוא טוב, נכון? אורי ברויר הפתיע אותי לגמרי. מה זה? אמרתי, איך הוא, באיזה... מאיפה, מה הקשר שלך לכדורסל? לא הבנתי, והוא טוב. כן, הוא גם... וניידיץ הפציץ שלשות, בדיוק דיברנו על זה לפני כמה ימים. תדע לך שאני, בתור השחור שם, הרגשתי אכזבה. אתה היית טוב, למה? אני הייתי אמור להיות הכי טוב, כאילו, אורי ברויר, טוב, כל אחד ויתרונות שלו. אבל מילה טובה לדוריטח על זה שארגן את זה. כן. נכון? הוא ארגן את זה. הוא ארגן את זה, והוא צריך לחזור לזה עכשיו, הוא בפוקר, אז זה יותר בישיבה. תגיד, רוטינת כתיבה. דיברנו על זה, אמרת שאתה כותב לא בצורה מסודרת. ממש לא. אני כאילו... אתה כותב רק סטנדאפ או שאתה כותב גם דברים אחרים? של פרוזה, תסריט, סדרה? אני מת לכתוב איזה סדרה. פעם כתבתי למישהו גם להתחלה של פרק. אבל זה החלום, לכתוב סדרה שהיא לא נפסו. כאילו לא המשפחה האתיופית, משפחה. כאילו זה משהו שכמו כך סברי מרנן, שזה כאילו. אבל משפחה שהילד שלה הולך בספר, כאילו הכל לא האתיופית היא המאפיין הבולט של זה. יכול להיות שזה משפחה אתיופית, אבל לא... אולי, אבל אתה צריך לעשות טרנספורמציה עם החומרים, קודם כל שאתה עושה בסטנדאפ, בשביל להגיע לשם. כן, אני אעשה. להשתחרר מהדתיות. כן, זה גם משהו, זה גם מה שאני עושה גם ברשת. אני רוצה להעלות המופע בצולם הבא שלי, הוא ידבר על בדיקת זרע שעשיתי, על איך נולדה לי ילדה, הוא לא מדבר בכלל על זה, על האתיופיות. רגע, יש לך כרגע מופע מצולם שהוא כן ברשת? יש מופע, לא. שלם? מופע שלם. כמה זמן? לא, זה היה קטע ויראלי שהתפוצץ לפני הקורונה, שערוץ טדי באו לצלם בפקטורי. כמה סרטונים, אני אפילדתי איזה 6 דקות, משהו כזה מההופעה. הוא היה ויראלי בטירוף, הוא על איזה 1,600,000 למה הוא היה ויראלי? כי הוא היה חדש. לא, אבל מה עשה אותו ויראלי? הוא היה חדש בנוף. בקטע של סטנדאפיסט אתיופי? בדיוק. אוקיי. הוא היה קטע טוב, כן? והוויראליות... אם הוא לא היה טוב, הוא לא היה מחזיק. הוויראליות הייתה בעדה האתיופית או בכלל? לא, 1,600,000, בוא נגיד. וואו. אתיופים יש 150,000. תקשיב, יש לי עכשיו איזה 50,000 צפיות. בטיקטוק, ואני אומר לבת שלי, וואו, היא אומרת לי, מה אתה מתלהב? יש מיליונים של... כן, יש זה. ואז היא אומרת לי, זה לא הצפיות, זה הלייקים, ולא הלייקים, זה העוקבים. זה העוקבים, וזה התגובות, והשיתופים, זה הכל. יש סרטונים שלי שאני מעלה, אתה יודע, שמתפוצצים, הלכתי עם הילדה, עשיתי סטורי. עם הילדה, שהצחיק אותי הסטורי הזה, אז עשיתי אותו בתור פוסט. והוא התפוצץ ברמה, אתה יודע, פתאום אני מסתכל על 400,000 צפיות, ואני כזה, מה, הצחיק אותי באותו... מה זה עושה לך שזה 400,000 צפיות? בפעם הראשונה. בפעם הראשונה, אני אומר, אתה יודע, איך אני משחזר את זה עכשיו? נכון. איך אני עושה, מה עשיתי שם טוב? אבל הסוד הוא לא לשחזר. הסוד הוא האותנטיות, זה מה ש... האותנטיות, הכנות. זה מה שקנה, זה פתאום אתה קולט שוואלה, לא תכננת, לא רציתי, לא... אתה לא יכול לתכנן סרטון ויראלי. כאילו ויראליות היא קוראת מעצמה, אם הסרטון טוב הוא עובד, אבל קשה לתכנן, לעשות סרטון ולהגיד, אוקיי, זה הולך להיות סרטון ויראלי. נכון, אין כללים. כשאני העליתי את הקטע סטנדאפ, ידעתי שהוא טוב, כי זה החלק הכי טוב שלי מההופעה. ידעתי שהוא טוב, וידעתי, אתה יודע מה, אני אמרתי לעצמי, אני מעלה את זה לפייסבוק. רוצה? כן. אמרתי, אני מעלה את זה לפייסבוק, הוא יגיע, בהבחנה שלי, אמרתי, הוא יגיע ל100,000 צפיות. אמרתי, זה קטע... כמה הוא עשה? הוא הגיע ל1,600,000, כן? אוקיי. אבל אמרתי, ידעתי שהוא טוב מספיק. לא חשבתי שהוא כזה טוב. תשמע, זה אחרי זה פתאום, אתה יודע, הזמנות, עניינים, זהו. אחר כך באה הקורונה ולסקת הכל. אז בוא, תגיד, שלבים, מה השלבים? כשאתה היית 3.5 שנים בקריירה, איפה היית? מה, בוא נשווה. זה מרגיע אותי, ההשוואות. למרות שאני גדול ממך ב10 שנים, אתה מבין? קודם כל, תמיד עבדתי בעבודה נוספת. אז לא הסתמכתי רק על הסטנדאפ, אבל בכלל כתיבה, אני
גם כשהרגשתי צורך, אוקיי, אני צריך לכתוב על משהו, אמרתי, אוקיי, על מה אני יכול לכתוב? לא זה, אני מתכוון מבחינת קריירה, אחרי כמה זמן היה לך מופע מלא, מתי? זה נבנה, כי עכשיו יש יותר במות. אסף מור יוסף אמר שאחרי 5 שנים היה לו מופע מלא, אבל שהוא פרץ אחרי 9 שנים, אבל לא עשיתי כלום. נכון, אבל זה השלבים. זה כאילו, אני לא יודע להגיד לך לפי שנים, כי אתה יודע, היום הכל הולך יותר מהר ממה שהיה פעם. אם פעם אני אומר לך שהייתי במה פתוחה, נרשם פעם בחודשיים 3, היום אתה יכול במה פתוחה כמעט כל יומיים להופיע. הנה, אני מופיע 3 פעמים בשבוע. זהו, אז זה מקצר לך הרבה תהליכים. אבל מה שזה לא יכול לקצר לך זה את הניסיון. כאילו, אתה יכול להופיע, להשתפשף יותר, אבל הרבה פעמים אני רואה הרבה אנשים שעולים... את ההבשלה. כן, פתאום אני רואה סטנדאפיסטים חדשים, שהם מופיעים לא הרבה זמן, בואו ננסה דברים חדשים. הכל חדש אצלך, כאילו. נכון. איך קפסת למשהו חדש? כאילו, האנשים רוצים הכל מהר, ומפספסים קצת רגע, בוא. פתאום יש לי קטעים שלי, שאתה יודע, מופיע אותם מלא שנים, שפתאום משהו נכנס לשם, עוד איזה קטע נכנס, פתאום הוא התפצל לאיזשהו משהו שלא חשבתי עליו. ואני לא עסוק בלכתוב קטע חדש, אלא פתאום אני מבין, רגע. כן, יש לי קטע שכתבתי לפני 2 שעכשיו פתאום אני פתחתי אותו, אמרתי, וואו. אבל יש קטע שאני רץ איתו. הגיע לפתרון. אני רץ איתו, ופתאום אני קולט שאני יכול לקחת אותו, רגע, עוד כיוון קטן, כאילו, עוד באותה הסיטואציה בדיוק, אני יכול להכניס לה עוד נפח מסוים. ואז פתאום זה מתאבא וזה עולה. אבל עם הזמן, התחלתי להיות מופע פותח של מני עוזרי, אז פתאום יש לך במות, אתה נחשף... אחרי כמה זמן שאתה מופיע איתה במופע פותח? לפי דעתי... לפני כמה זמן, אם אתה מופיע 9 שנים, זה נעשה את החשבון. בוא נראה, אני כבר 2 פחות מופיע איתו, הייתי לפני זה משהו כמו 3 שנים אחרי. 3 שנים אחרי שהתחלת להופיע. כן, משהו כזה, 3-4 שנים. יפה, 3-4 שנים. זה מהר. כן, זה מהר. ופתאום אתה יודע, יש לך את הדקות שלך, ואתה גם לא רוצה לאכזב. נגיד, סופי שבוע, שאני מופיע במרתון של הפקטורי, אני תמיד אומר, אני לא עושה קטעים חדשים. כי אתה רוצה שיזכרו אותך במשהו טוב. וזה בעיה, כי אז אתה לא מפתח את החומרים. כן, אבל אתה עושה אותם במות אחרות, אתה יכול לעשות. אבל אתה אומר, אם אני עכשיו מופע פותח של מני עוזרי. ראיתי אותך. ראיתי אותך בפקטורי. שהייתי בהתחלה. ראיתי אותך, הופענו באותו ערב. אתה פתחת, אני חושב, או סגרת. במה פתוחה? כן. שפעם, מזמן, שהיה שם במה פתוחה. בדיוק. כן, ראיתי אותך. שהיה את השיחות פתיחה. כן. אז עכשיו נגיד שאני בסופי שבוע, אני מרגיש מחויב, שאני לתת את הקטע הטוב שלי, כי אני רוצה שהקהל יזכור אותי בקטע טוב. בפעם הראשונה שעשית מופע מלא, כן. איך זה קורה? אני זוכר שפעם ראשונה שעשיתי, אמרתי, אוקיי, אף אחד לא מכיר אותי. כן. כאילו מכירים בסטטוסים וכאלה, לא כהופעה. ואמרתי, איפה הקהל שלי, איפה אני יכול להביא קהל להופעה. אני זוכר שההופעה הראשונה שעשיתי, זה היה בפתח תקווה, אני גר בראש העין. לפני כמה זמן? זה לא הרבה זמן. לא, הרבה. כן? הרבה, ואחר כך עצרתי, אבל... לפני כמה זמן? לפי דעתי, בוא ננסה לחשוב אם הייתי מני עוזר לפני או אחרי. בערך, לא משנה. בוא נמקם את זה. זה אם אתה לוקח בערך 5 שנים? 5 שנים? בערך 5 שנים. אני אמרתי לעצמי, אוקיי, אני רוצה לעשות מופע. קודם כל זה מדהים, שההופעה הראשונה מלאה שלך הייתה לפני 5 שנים. כי אתה, גם הקטע של 5 שנים אחרי ההופעה המלאה, זה... אתה מבין מה אני מתכוון? בדיוק, כן. אבל אני אמרתי לעצמי, רגע, כי מאיפה זה הגיע? אני עושה בבמות 4 דקות, 5 דקות, עכשיו זה קצת יותר, אבל זה הבמות. אני רוצה לעשות משהו יותר גדול. איפה יש לי את הבמה לעשות יותר חומר? כי אני לא יכול, אין לי איפה לנסות אותם. עכשיו שאתה בבמות, אתה רוצה להוכיח את עצמך שאתה טוב, אז אתה נותן קטע שהוא טוב. ואתה לא, אין לך את הזמן לעשות 20 דקות, חצי שעה. כן. ואז אמרתי, אני צריך לעשות תופעה שלי, שהקהל יבוא וישמע אותי במשך... עשית את זה בפתח תקווה לכמה קהל? פתח תקווה, אני זוכר ששיווקתי זה יפה. הרסת את זה יפה. הרסתי את זה יפה, מופע ראשון, מלא, ענייני, פתח תקווה. באו איזה 200 ומשהו, קרוב ל-300 איש. וצילמת את זה? אני זוכר שאפרופו פלג חיבה, הוא היה מופע פותח. וואלה. זוכר, צילמתי את זה באיזה מצלמה, אני לא זוכר. פלג חמוד. זה קיים. Amazing, כן, ללא רואים. איך הגעת לזה שפלג היה מופע פותח? שהתחלתי לעשות, אמרתי, אוקיי, אני צריך לעשות מופע סטנדאפ מלא, ואני צריך מישהו שיהיה מופע פותח, אני לא אפנה לטובים.
לא בגלל, כי אני לא בקשר, לא הייתי בקשר טוב איתם בשביל לבקש מהם, וזה גם קצת יומרני לבקש מישהו יותר טוב ממך להיות מופע פותח, וחיפשתי מישהו עם אנרגיות. שירים, כן, שירים, לא מישהו עכשיו שיספר להם. אז איפה ראית את פלג? לפי דעתי בפקטורי. לא, לפי דעתי בפקטורי. ואז אמרתי לו, והוא בא לפתוח, הוא היה מלא אנרגיות כזה, ואז אמרתי לו. כן, זה חוצפה, עכשיו נניח, אני עושה מופע מלא, אני אומר לך, ברקור, בא לך לפתוח לי את זה. בדיוק. זה גם מעליב, כאילו, מה אתה עכשיו בא מתנסה עליי? לא, אגב, גם בשבילך זה לא טוב להביא מישהו שהוא ותיק יותר, מוכר יותר ממך. עזוב טוב או לא טוב, אבל מישהו שיותר מוכר ממך. כאילו, תבוא עכשיו למופע הפותח שלך, תגיד למני עוזרי. בדיוק, תבין. אני יכול להרח, אבל להביא אותו מופע פותח, זה כאילו, גם אם הוא יסכים, זה לא טוב לי. כולם יבואו בשבילו, מה עשינו בזה? אז זה היה בפתח תקווה. טוב, אחרי רבע שעה, כל הקהל הולך. אז הייתה הופעה ממש, גם התרגשתי מלא, אבל, מה, הקהל בא לפרגן. ועלית עם פתק? אני זוכר. או שזכרת את הכל? לא, אני אף פעם לא עולה עם פתקים. אני מנסה לחשוב אם באותה הופעה... לא, בסדר, כאילו... באותה הופעה אני זוכר שהכנתי לי את הדף. אבל לא עלית איתו. שמתי אותו במוניטור מקדימה. לא הסתכלתי עליו פעם אחת, כי א', זה היה רחוק. גם אין סיכוי שאתה... שמת דף שאי אפשר לקרוא. כן, כי אתה יודע, אתה אומר, אוקיי, שיהיה לי זה. אני לא עולה עם דפים, אף פעם לא עולה עם דפים, כי אני אומר תמיד... ואחרי ההופעה המלאה, איך הייתה התחושה? הייתה תחושה של בא לך עוד, אבל אתה מבין כמה זה היה קשה להביא את הקהל. אם אני עכשיו רוצה להופיע מופע מלא לאולמות של 100 אנשים, אוקיי, אני לא יודע כמה כאלה יש. כן. כמה הופעות כאלה אני יכול לעשות בחודש, בשבוע? בשבוע אתה לא יכול לעשות הרבה. אחד? זה הרבה? אחד בשבוע? אחד בשבוע, איך אני בונה את זה? מה הקצב? מה זה? איך אני... קצב? קצב התקדמות. אני אסביר לך... כי בראייה שלי, אני אסביר לך, בראייה שלי, ואני מבין את מה שיונתן ברק אמר, שאם אני עושה 40 הופעות בשנה לצורך העניין, אז המופע שלי בהכרח ישתנה. ברור. מההופעה הראשונה להופעה ה-40. לגמרי. ומה שהוא עושה, הוא מצלם את ההופעה ה-40. ובינתיים הוא בונה, וכבר נבנה לו עוד מופע. אתה מבין? בדיוק, אבל... עיקר ההתעסקות שלי, נגיד, זה להביא קהל. זה ולמה אתה לא מביא, למה אתה לא עובד עם יחצנים שמביאים קהל? הרי יש אנשים שזה העבודה שלהם, להביא קהל. יש אנשים בעבודה שלהם, אבל אתה רוצה, אתה יודע, אתה רוצה את הקהל שלך שבו. בסדר, אז לאט לאט הקהל, לא קהל חינם, למה? לא, יחצנים שמביאים קהל בתשלום. כן, כן, אבל אני אומר, אני בונה לעצמי את השם שיבוא קהל, זה התהליך. עכשיו, לעשות תופעה פעם בשבוע למישהו שהוא פחות מוכר, זה הרבה יותר קשה, מבחינת קהל, אני מדבר, מבחינת קהל. פעם בחודש? אם היה לך את האופציה... פעם בחודש? כמה הקצב צריך להיות, לדעתך? זה נבנה, אין איזה... לא, נגיד בשנה הראשונה, מה הקצב? איך אני מסתכל עכשיו אסטרטגית? אם אתה מצליח לעשות פעם בחודש 100 איש, זה טוב. זה מעולה. אוקיי. זה מעולה. היום אני היום סוגר לעצמי את ההופעות, אני פונה לאולם מסוים, סוגר את התאריך, סוגר... ואתה סוחר את האולם או שאתה עושה חלוקה? לא, סוחר. למה? מה ההבדל בין שתי השיטות? שיטה אחת זה לזכור, ושיטה שנייה זה להתחלק איתם בהכנסות. להתחלק בדרך כלל זה הברים. זה המקומות של הברים, הגולה וכאלה, שהם מתחלקים איתך, כי הם נותנים לך את כל הציוד. אבל אולמות, אין חלוקה, כי הם לא מתאמצים, כאילו, רק נותנים לך את האולם. לזכור היא עסקה יותר עדיפה. תלוי. תלוי מה המחיר. תלוי מה המחיר. כאילו, תלוי כמה שכירות עולה. אני מסתכל פה בגלל שיש לי שאלות שכתבתי לי כזה. אני אומר, זה תלוי כמה העלויות. שאני סוגר אולם, אני מחשב לעצמי, אוקיי, כמה יעלה לי השכירות, הפרסום, ההגברה, התאורה, ולפי זה אני אומר, אוקיי, זה שווה לי, זה לא שווה לי. יש מקומות שאתה יוצא לא מורווח, לא מופסד, אבל אני אומר לעצמי, אוקיי, זה תהליך. פה אתה לא מפסד, יכול להיות שאני אפסיד אפילו. אבל אתה צובר שם, אתה צובר ניסיון. בדיוק. גם אתה לא עף במחיר של הכרטיס בשביל שלו. ואתה גם מתגבר על הפחד. בדיוק. שלה לעשות הופעה שלך. לא רק זה, הרי הפחד זה הדבר הכי גדול פה, נכון? אני זוכר שעזבתי את המשרד. איך שעזבתי, קבעתי לעצמי 3 הופעות קדימה. שכרתי, התקשרתי לחובות, פתח תקווה, נתניה, סגרתי. כאילו, אמרתי, אוקיי, אני כבר מושקע שם. זה מחייב אותך. זה מחייב אותי לעבוד בשביל... אחי, אני בן 49 עשיתי דברים גדולים בחיים, ועדיין יש לי פחד.
פחד ממה? פחד לצאת לבד, לעשות את המופע המלא שלי, להתחייב לאולם, עכשיו להתחייב, להתגייס לזה שאני הולך להביא קהל, אתה מבין? אוקיי, עכשיו נגיד, חייבת אולם עולה לך 4,000 שקל. נכון. אז הפסדת 4,000 שקל. אני יודע. אז איפה הפחד? אני לא יודע להסביר את זה. אתה זוכר את הפעם הראשונה שלך? הפחד הוא לא 4,000 שקל. הפחד זה הצעד. הצעד, כן, לעשות את הפעולה. לעשות את הפעולה, זה הפחד. בגלל זה אמרתי, קודם כל עשיתי את הפעולה, ואז חשבתי, אתה יודע, שאדיר מילר פנה, אמרתי כן, ואז חשבתי, כאילו, קודם אמרתי כן, הכי הרבה. אז אני בחיים, יש לי אח יותר קטן ממני, יש לי אחות ואח. אז שהוא היה קטן, הוא קטן ממני ב-12 שנה. אז אני זוכר שתמיד אמרתי לו, תעשה תמיד מה שמפחיד אותך. תתגבר על הפחד, כי אז אתה פותח את ה... בדיוק, גם, בוא, מה הצד השני? תחשוב. ואני לא מיישם את זה, אתה מבין? לא, אני אומר כאילו, אוקיי, עשית איזה, שכרת אולם, עלה לך 4,000 שקל, עוד תוצאות פרסום, הגעת ל-6,000, אתה עכשיו מופסד 6,000 שקל. זה הגבול, אתה לא חושב שהוא הולך להפסיד את החיים שלך, זה כל הסיכון. ברגע שאתה חושב על זה ככה, אתה אומר, אוקיי, ואז אתה מתעסק, עכשיו אני צריך להביא קהל, אני צריך להביא את זה, או למלא את המקום. אבל הצעד של לעשות, אז הכי הרבה, אתה יודע מה, עשית את הצעד, לא קרתה הופעה. לא היה הופעה, לא יודע. ולא היה שלב שעשית חצי-חצי וכאלה? עשיתי. לפני ההופעה המלאה עשית חצי-חצי? כן, אבל לא במתכוון של לעשות חצי-חצי, אבל כי אז היה פעם, הייתי עם דודי ארבלי, עשיתי חצי-חצי עם... באחלה שלא יהרוג אותי, אורן קמיאנסקי, אורן קמיאנסקי, זה היה קטע גם מרוסי ואתיופיה, זה שילוב כזה מגניב, כי אתה יודע שאין לי הופעה מלאה, אז אתה עושה איזה חצי-חצי, זה תהליך, בגלל זה אני אומר זה תהליך, כי בהתחלה יש לך 4-5 דקות לעשות, אין לך יותר מזה, כאילו כל במה שאתה תלך, לא מעבר ל10 דקות. ואתה מנסה את זה, ואז אתה מחבר את זה לזה. בדיוק, ולאט לאט פתאום משהו תגיד, אתה משתמש בספרות מקצועית של סטנדאפ? לא, אני אפילו לא... אתה יודע שיש ספרות. כן. אני תחנתי את כל הספרים שיש בתחום. אבל אני, פעם גם הייתי רואה סטנדאפ, ברגע שנכנסתי לעניין של סטנדאפ, אני כבר לא רואה. אז הייתי רואה סטנדאפ, ולאט, כאילו סטנדאפ אני מקבל בטלוויזיה, לא? כן, כן, אני כבר לא רואה. אין לי סבלנות כבר. לא הסבלנות, יותר החשש מלהעתיק? שזה ישפיע עליי, ואז אני... אתה לא תהיה אורגינל. כן. לאט לאט הכל הזה, פתאום אתה נאטם, כי אתה מתחיל לחשוב כמו... אבל אתה יודע מה? דובר קוזשווילי אמר, שבתוך תוכו יש לו את סקורסזה, ויש לו את קורסאווה, אבל הוא ירבול של הכל, כל מה שהוא ספג, אבל הוא גם אורגינל. נכון, אבל אני אומר, אני מעדיף לספר בדיחה שאני חשבתי עליה, או הבנתי אותה בסיטואציה מסוימת, שהיא בסוף גם, יכול להיות שמישהו חכם ממני גם חשב על זה. אבל עצם זה שאני חשבתי על זה ולא הושפעתי ממשהו, אצלי זה יושב יותר נוח. ברגע שהתחלתי לראות מה סטנדאפ, פתאום אני מסתכלתי, רגע, לא, זה יכול להישמע כאילו לקחתי. גם אם חשבתי על זה בעצמי, זה יכול להיות שישמע כאילו לקחתי את זה משם. אוקיי. אז התחלתי לנטרל את זה, אני רואה הרבה במות פתוחות, נגיד. אני הולך לערבים שאני אפילו לא מופיע. למה? כי זה מגניב לראות אנשים חדשים, עושים מלא טעויות. לא בקטע מתנסה, אלא בקטע של, בוא'נה, גם אני עושה את זה. לא רק הייתי עושה את זה, גם אני עושה. אבל יש גם משהו טרי שם, משהו חדש, שהוא חי. בדיוק. כאילו, למרות שזה טעות, זה עדיין... נכון, וגם הם מביאים, מי שחדש מביא תובנה, שהרבה אנשים ותיקים לא נוגעים בזה, לא מדברים על זה, או לא חושבים על זה. כן. ופתאום אתה מסתכל, אתה אומר, בוא'נה, זה כאילו, הוא לקח את זה לכיוון אחר. כאילו, יש בזה משהו מאוד יפה לראות את זה, שמישהו חדש עושה את זה, שזה ותיק, אז הכל מהודק, אתה יודע, אתה בא לראות תופעה, טופ, מישהו שעבד עליה שנים, הכל הצחוק, מתוזמן, הכל... מה חשבת לפני שבאת לפודקאסט? לא חשבתי, אמרתי, יאללה, נו. למה? למה? בגלל שלא עשית פודקאסט אף פעם, בגלל זה? לא, עשיתי פודקאסט. איזה? אצל... למה אני שוכח שמות? אלדד שטרית הייתי. לא, אלדד שטרית הייתי. אלדד שטרית, נכון. שלומי להקה הייתי, ולא... אז עשית, מה? כן, עשיתי. אבל אמרת לעצמך, אנחנו לא מכירים, גם לא זכרת ששיחקנו כדורסל ביחד. בדיוק, לא זכרתי. עד עכשיו אני אומר לעצמי, אני לא זוכר אותה בכדורסל. יש איזו סטנדאפיסטית שאני מאוד מאוד אוהב, היא מאוד ידועה בסצנה של הסטנדאפ, והיא הייתה אמורה לבוא להתארח. כאילו הסכימה. אוקיי. אמרתי לה, תבואי, תתארחי, הסכימה.
ואמרתי לה, מה, את נורמלית? את הולכת, היא אומרת לי, איפה אתה מקליט את זה? אמרתי לה, אצלי בבית. אנחנו מתכתבים כאילו, וזה. כן. אמרתי לי, טוב. אמרתי לה, מה, את משוגעת? איך את מסכימה? אולי אני איזה רוצח. איך את אוטומטית מסכימה? עכשיו, יש פה עניין של מגדר, כי אתה גבר, אז אתה לא מפחד שיאנסו אותך פה, כן? אוקיי. בסדר, אני אומר... אבל אז היא ביטלה. היא ביטלה, ואחר כך היא לא ענתה להודעות, וזה התמסמס איפשהו, אבל אתה מבין, כאילו, זה מדהים. הפחדת אותה עד כדי כך. לא הפחדתי, פשוט פתחתי איזה קו חשיבה, אמרתי, כאילו, מה, את נורמלית? איך את מסכימה בצורה כזאת אוטומטית לבוא? וזה הרתיע אותה כנראה, או שאני לא יודע מה היה שם. לא, אולי יש אנשים צורך גם, אתה יודע, להתבטא, להגיד, היום גם יש הרבה פודקאסטים. נכון. ואתה שומע הרבה פודקאסט, ואתה אומר, אולי רוצה להיות חלק מהדבר הזה. כאילו, לא שזה הרתיע אותי, וגם זה, ההפך, בגלל שאנחנו לא מכירים, אתה יכול לשאול שאלות שהאנשים שמכירים אותי לא ישאלו, כי הם באים מנקודת הנחה שהם כבר יודעים מה התשובה. איך המשפחה שלך מקבלת את הסטנדאפ? הרי זה משהו, אתה היחיד שבתחום של השואו-ביז במשפחה? בטח. מה הם עושים? איזה תחומים הם מתעסקים? אשתי, אמרתי לך, לומדת סיעוד. היא תהיה אחות, כאילו? שיתסיים בשנת... כן, אבל זה לא משנה. אבל היא תהיה אחות. כן, היא לא באזור בכלל. כאילו, יש לי אח במשטרה. לא, למה לומדים סיעוד? כדי להיות דבר ברפואה, להתעסק. אמא שלי היא אחות, אבא שלי רופא. אני מבין את הצד הזה שלה. היא לומדת של להיות אחות. כן. אני אומר, יש לי אח שהוא שוטר, אני מצחיק. עכשיו דיברתי על זה, כי יש לי אח שוטר, אני אומר, יש לי אח שוטר, אח שהיה בכלא, ואח שהוא בשירות בתי הסוהר. אז אני אומר, יש לי את כל שרשרת הזה. אתם בודקים את כל הכיוונים. בדיוק, חוץ מהשופטת, כולם באזור. אז כולם, המשפחה, קודם כל היא מפרגנת. מתי התחילו לפרגן? בהתחלה לא אמרו, מה, אתה רציני? לא נראה לי אתה יודע, העסקתי אותם בנושא הזה, זה לא שהם ידעו בדיוק מה... כאילו לא הקדשת מחשבה לאיך הם מקבלים את זה. היית עסוק במרדף שלך אחרי הדבר. כן, לא, יותר אשתי, אתה יודע, כי בהתחלה אתה לא רואה כסף. נכון. אז כזה אתה נוסע. אשתי בשוק מזה שאני עושה משהו שלא מכניס כסף. זה העניין. אז אני אומר לה שזה כמו תואר. אתה עכשיו בשלבי למידה, זה פשוט... אבל זה לא משכנע אותה. זה לא משכנע אף אחד, זה לא משנה. זה לא משכנע אותה קודם כל בגלל שיש לי 4 תארים. והיא גם את זה לא מבינה, מה אתה צריך את כל התארים האלה? אתה מבין? אבל אני פשוט הלכתי בדרך שלי, בלי לנסות לפגוע במשפחה. זה הקטע, לנסות ללכת בדרך שלך בלי לפגוע. כן. כי יש מי שיכול להיפגע. כן. שמע, ההורים שלי שהם היו בחיים, אז הם היו גאים בלראות סרטונים ששולחים להם. מבחינתם, אתה הצלחה אתיופית, או שאתה הצלחה... הם לא מסתכלים על האתיופית. הבן שלהם הצליח. כן, הבן שלהם. לא רק הבן שלהם הצליח. לא, כי יש להם גם חיי קהילה. ברור. זה הבן שלי. ההורים לא היו מתעסקים באתיופי או לא אתיופי. זה לא עניין אותם שאתה סטנדאפיסט אתיופי. הם היו גאים בזה ששולחים להם סרטון בוואטסאפ של המשפחה, סרטון של בוא תראה, זה הבן שלי. אוקיי. יש איזו גאווה מסוימת של הוא בטלוויזיה, ראו אותו בטלוויזיה. היית קשור לשניהם, גם לאמא וגם לאבא? יותר לאמא, כי גדלתי עם האמא. האבא לא היה נוכח אצלכם? כאילו הוא היה במשפחה... משפחה אחרת, אבל בוא, גם... להיות גרושים בעדה האתיופית זה משהו? היום זה פחות, אבל זה לא משהו שהוא... אז שהם התגרשו זה היה אישו? אנחנו עלינו לארץ שכבר היו גרושים, אז... אוקיי. אבל שם זה היה אישו. היום פה בארץ כבר, אתה יודע, אם ההורים שלך לא גרושים, שואלים את הסדר. זאת אומרת, מסכן, בטח לא רוצה לעזור. אבל הכל עובר בסוף של דבר, הכל עובר. הכל עובר וכולנו מתים בסוף. נכון? זה עצוב. זה העניין, כאילו, זה היה הקטע. איזה אבסורד זה. עוד מעט אתה גם לא יודע מתי אתה יודע מה זה, כולנו מתים, זה כמו שאמרת, מה, כל העולם, 4,000 שקל. בדיוק. זה ההפסד שלך. נכון. עכשיו, יש הדר מורג, היא גם סטנדאפיסטית, אבל היא במאית של סרטים דוקומנטריים. גיליתי שהיא במאית, אני פגשתי אותה בירושלים, בבסרביה, ראיתי אותה מופיעה, ואחר כך הבנתי שהיא עושה גם סרטים. אז יש לה עכשיו סרט שמצליח מאוד, חדש, ויש שם את אחת הדמויות שאומרת, איזו דמות של קשישה שאומרת למות או משהו כזה. לא ראיתי את הסרט, אבל קראתי את זה, וזה היה מאוד יפה, שאומרת, זה הכל. זה הכל. בדיוק, זה הכל. החיים האלה, זה הכל. זה כמו ילד שעולה על רכבת הרים, ונגמר הסיבוב, ואומר, זהו. אבל זה החיים, אחי. נכון, בגלל זה צריך לחיות אותם.
צריך לחיות את החווה. אתה עובד, כי בסוף, א', אתה לא יודע מתי אתה תמות. נכון. לפי דעתי, הקורונה, אגב, חיזקה את זה מאוד. את העיסוק בזה. את העיסוק הזה בלמצות את עצמך ולעשות משהו, דברים שאתה... משמעותיים, וגם דברים שפחדת לעשות, או דחית אותם. שפתאום אתה אומר, רגע, זה מגפה. תכף נגמר הזמן, צריך לעשות. כן, יש מגפה, שכאילו הכל עצר, כאילו, פתאום אסור לך לצאת מהבית, כאילו דברים... היית מודע לזה שיש סוף. כן, פתאום אתה... מי צפה שיהיה דבר כזה? נכון. ופתאום יש את הדבר הזה, ואתה אומר, רגע, יש הרבה דברים שלא הספקתי לעשות. אז אתה אומר, יאללה, עכשיו אני בשלב שאני עושה. נכון, לא הכל ילך חלק, יהיו קשיים, כן, אבל אני עושה, לפחות אני יודע שעשיתי את זה. בגלל זה... תגיד, ברקו זארו. כן. אוקיי? ברקו זה ברוך. לא. לא? אז מה זה? אני לא, סתם, פרשנות שלי. אגב, מה הפירוש? פעם שינו לי את השם לברק. אוקיי. כן, אמרתי לו... ברקו יותר יפה. אני חושב שברקו יותר יפה, וגם הצחיק אותי שכאילו... אבל תמיד היית ברקו? הייתי, החליפו לי, שעליתי לארץ, אז החליפו לי לברק, אמרתי לך, התקופה. החליפו לברק, והחזרתי את זה לברקו. ברקו זה כמו... מתי החזרת? באיזה שלב? שעליתי לחטיבת ביניים, זוכר? שעליתי ואמרתי, קוראים לי ברקו, כאילו. אוקיי. אבל איך הגעת למקום הזה שאתה אומר אני... כי עם הזמן, אתה יודע, שדיברנו קודם על עניין של לשלב, השילוב, כולם אמרו לך, בוא תזנח את מה שהיה לך פעם, ותהיה כמוני. ולאט לאט אתה פתאום, אתה מזדהה עם עצמך, אתה פתאום אומר, רגע, יש... זה קטע. דברים שלי, כאילו, אני רוצה להביא את עצמי גם לתוך ההשתלבות הזאת. בפרק עם דובר גם דיברנו על זה, שיש לו 3 שמות, ושהוא היה קטן, קראו לו זזה, כמו הדמות בסרט שלו, ואחר כך דובי, ואחר כך, בחיים המקצועיים, הוא נהיה דובר, וזה מה שהוא מוכר. גם לי, השם שלי היה שלווה בבית ספר, שהייתי בתיכון, וחזרתי לשם שאיתו נולדתי, שזה שלי, שזה מה שההורים שלי קוראים לי, אז כן. אז בסרטים ששיחקתי, קוראים לי שלווה. העיסוק הזה בשם הוא מאוד מעסיק אותי, כי בעצם ברגע שאתה משתחרר, כאילו זה הפוך. כן. אתה חוזר למקור, ברגע שאתה משתחרר ברגע שאתה מרגיש, ככל שאתה מרגיש יותר שייך, אתה הולך לאורגינל. בדיוק, אבל זה הכוח שלך, זה העניין. בגלל זה אמרתי, בשילוב, אתה צריך להשתלב, להביא את עצמך לתוך משהו, ואז זה יוצר משהו חדש. ולא לוותר על עצמך בשביל להשתלב ולהיות כמוהו. אתה לא תהיה כמוהו. לא יעזור שום דבר, אתה לא תהיה כמוהו. ומה השמות של הילדים שלך הם רגילים? השמות שלי... רגילים? זהו, התלבטנו, האמת. כי אחותי סופי, אחי דני, אני היחיד שיש לו שם מאיפה השם הזה? אז האחיות שלי, יש את רעות, אבל... בדיוק. יש את רעות, שהשם שלה הוא משולב כזה, לפעמים היא משתמשת בשם שלה המקורי, לשם שלה השני. יש לי אחים שחזרו לשם המקורי שלהם, אבל כל אחד תכבד. אשתי, נגיד בתעודת זהות, השם שהביאו לה פה זה היה מלי, אבל היא השאירה את השם המקורי שלה גם בזה. אוקיי. בתעודת זהות. אז זה... ומה הפירוש של השם שלך? בגלל יש לי 3 אחיות, אז אני... ההפרעה פה זה רק בחיבור, זה לא יהיה בהקלטה. לא, אני אומר, יש לי 3 אחיות, אז אני הבן. כשנולד הבן, אז נכנס את זה אור הבית. אוקיי. ברכה. יותר כמו ברק, ניצוץ, כזה זוהר. אוקיי, אז ההקשר הוא אותו הקשר, פחות או יותר. בדיוק, אבל ומה זה זרו? זה זרו בתכלס. זרו. אני ואתם פשוט השם שלי לא נכון. אתה ברקו או ברקו? בתכלס אומרים ברקו, זרו. ברקו, זרו. אבל בגלל שאני מופיע, ויותר קל להגות את זה. אוקיי. אז זרו זה לפי דעתי, איך נקרא? השושלת שלו, הפירות שלו. אתה מדבר את השפה? אני מדבר קצת צולע, אני מדבר יותר טוב את השפה העברית. לא, אמהרית, אבל זו שפה שיש לה כמה ניבים, או יש שפה אחת? יש שפה אמהרית, אבל האמהרים, נגיד, של פה, יהיה להם קשה להתאקלם באתיופיה. שם הדיבור הוא אחר? איתם זה אחר. אתה יודע שבגיאורגיה יש 5 ניבים שונים, מאזורים שונים. מדברים שפה כמעט שונה. באתיופיה יש לך מלא שפות בתוך אתיופיה. כמה גדולה אתיופיה? היא גדולה, בוא נראה. זה מעניין, היית שם? אני עדיין לא הלכתי לבקר, אבל
היא כפול כמה מישראל, זה לא, זו מדינה גדולה. כן, טוב, זה לא כזה חוכמה. לא, אבל זו מדינה גדולה. מה עם אנגלית? מה עם אנגלית? חול. נטפליקס. לא שאפתי לזה, זה לא, כאילו, אני... זה רחוק? הופעת באנגלית? לא, האנגלית שלי לא ברמה כזו, שאני יכול להופיע איתה באנגלית. בוא נגיד שגם של אחרים. כן, אבל, אתה יודע, בוא, זה כמו שאני לא מופיע באמהרית. כן. אני לא יכול לבטא את... יש סטנדאפ באמהרית? מבקשים ממני להופיע, נגיד. אוקיי. אבל אני לא יכול להעביר את המסר כמו שאני מעביר אותו בעברית. הוא לא מתרגם הסטנדאפ שלך? אני יכול לתרגם אותו, אבל הוא לא ישתה טוב, כאילו, זה לא תרגום. תקשיב, אני עשיתי סטים של הסטנדאפ שלי באנגלית, ואחלה. כי אם זה סיפורי, וזה לא משחק מילים, אז אפשר לתרגם את זה. נכון, אבל אתה צריך להרגיש בטוח גם במה שאתה אומר, ולא לנסות להתעסק בלהגיד איזה נכון. אוקיי. ברגע שאתה... אם האנגלית שלי הייתה ממש טובה ברמה כזאת, שאני יכול להגיד, אוקיי, בדיוק את מה שאני אומר, אני יכול לפרש את זה באנגלית, זה אחרת, אבל לא. איך יודעים מה השיא? אין שיא. מה השיא שלך? אין שיא. אדיר מילר, עכשיו הוא בשיא שלו? אחרי השיא שלו? אם תשאל אותו, הוא יגיד לך שהוא לא בשיא. הוא לא בשיא. הוא לא בשיא, כי... אין שיא. תמיד אתה משתפר. בדיוק, אם אתה תגיע לשיא מסוים, אתה תהיה שבע מדי בשביל, ואתה לא תתאמץ. אתה יכול לראות, לפי דעתי גם אדיר מילר. אדיר מילר עכשיו פתח טיקטוק. למה הוא צריך טיקטוק? למה? אם הוא בשיא. למה? כי הוא מבין שהקהל שלו יכול להיות שהקהל שלו מתחלף. אבל יש לו המון קהל. מה, הוא צריך לרדוף אחרי קהל? לא, אבל אתה צריך להיות תמיד רלוונטי, ותמיד לחדש, ותמיד להיות מעודכן, ולהבין שאוקיי, הדור שמכיר את רמזור, מכיר את צומת מילר, זה דור אחר, ועכשיו אתה רוצה את הדור השני גם שיבוא איתך. אתה צריך להיות גם בטיקטוק, אתה צריך להיות באינסטגרם, אני שונא את הטיקטוק. שונא שנאת מוות הטיקטוק, אבל אני שם, כי אתה צריך להיות שם. אז אין שיא מסוים, כי תמיד יש לך לאן להשתפר. אני בטוח שגם מני זה אורך עסקי, כל הכוכבים מסתכלים בתגובות, והם רואים איזו תגובה לא טובה, וזה עובר להם איזשהו משהו. זה לא שהם מזלזלים באיזו תגובה מסוימת. אני חושב שחוץ ממני עוזרי, לא, בעצם גם אסף מאור יוסף, כל הגדולים הם בעצם התפרסמו מהטלוויזיה, לא מהסטנדאפ, מהטלוויזיה, ואז הטלוויזיה הביאה להם קהל הסטנדאפ. אבל הם עשו סטנדאפ בטלוויזיה. אדיר מילר עשה גם מערכונים, אבל הם עשו... לא, רמזור. לא, אבל לפני זה הוא היה בדומינוס וכאלה, הם עשו מערכונים לפני זה. אז המני עוזרי זה קטע סטנדאפ בטלוויזיה. הוא לא עשה מערכון או סרט, הוא עשה סטנדאפ בטלוויזיה. שחר חסון אפילו, אמנם לפני זה היה... שמע, שחר חסון זה כבר, הוא כל כך הרבה זמן בתחום. הוא מדהים, הוא מדהים. מה, אפרופו סי, הבן אדם חי את הסטנדאפ מהבוקר, כאילו, הוא מטורף. אני לא יודע אם אני יכול לחיות את הסטנדאפ מהבוקר, זה מתיש. לפי דעתי זה מתיש, וגם אני חושב שכאילו שחר חסון, יש לו את האפשרות, יש 4 ילדים, גם לא יש ילד, לא? לא יודע, לא מכיר עד כדי כך, אבל יש לך כאילו את המשפחה גם לדאוג, אז כאילו יש לך עיסוקים אחרים. הוא בזה, הוא עמוק בתוך זה. תראה, אני עוד מנסה למצוא את הדרך שלי, אני לא רוצה לחכות את שחר ולא את אדיר מילר. אין לי שום שאיפה לעשות חל מנורה. כאילו, זה בעיניי מדהים מה שבן בן ברוך עושה, אבל תן לי את ה-200-300 איש, זהו. תן לי כל שבוע ככה, זהו. אז צריך לשאוף שיהיה פעם בחודש, ולאט לאט. זה אמור לעלות, כאילו אם אתה מספיק טוב ואתה מתמיד, אין סיבה, למרות שהיום אתה יודע, יש הרבה, הרשת היא מאוד, א', היא משקרת, כי זה... נכון, זה משקר. זה משקר גם... משקר בכף ובקוף. בדיוק, זה גם משקר, כי אתה רואה מלא דברים, ואתה אומר לעצמך, רגע, אני בתחרות עם כל כך הרבה אנשים, בגלל זה הרבה אנשים כאילו נוטים, אוקיי, אני אעשה את מה שהוא עושה. פתאום אתה מאבד את הדרך שלך ומנסה לחכות מישהו אחר. בגלל זה צריך לנסות להתמיד ולהיות עם עצמך, והקהל שלך בסוף, אתה בונה את הקהל שלך. כן. והוא יגיע, ולא בגלל שעשית חיכוך של מישהו אחר. ובסופו של דבר השעון מתקתק. כן. גם זה, והשעון מתקתק. אתה אף פעם לא יודע איפה אתה תסיים את הדבר הזה, איפה זה ייגמר. אז תעשה מה שעושה לך טוב. כן, לגמרי. טוב, נראה לי אחי שדיברנו על הכל. אתה יכול להפסיק עם הפודקאסטים, זהו. זהו. מה עם הכתבה בארץ עכשיו? מה הציפיות שלך מזה? אלי. מתי זה יוצא? זה יצא. יצא. זה יצא. סופש? מה? היום זה יצא. היום? היום זה יצא.
יש תגובות כבר? אני לא יודע. קיבלת פידבקים? קיבלתי... הטלפון מחובר עכשיו, אתה תכף תפתח בכוונה, קודם כל בכוונה מאחורה, בשביל שלפחות, אני לא אסובב, כי תמיד יש התראות בזה. כן. אז בכוונה אני העתקתי את עצמי מהטלפון, אבל נקרא, נראה, אתה יודע, לפעמים אתה יכול לדבר שעתיים, ולך תדע מה יצא מזה, זה לא פודקאסט שכל מה שאמרת נכנס לשם. נכון. לוקחים קטעים. וזה כתבה בגלריה, גם בשער של גלריה, יש לזה איזשהו משהו. בוא נראה לאן זה הוביל, אתה יודע, בסוף העיתונות, זה עוד צעד, זה לא... זה עוד צעד, כן. כן, זה עוד צעד, זה לא השיא, לא הגעתי לשיא. הנה, אתה רואה, אין שיא, אחי. אין שיא. לא מחכים לשיא. בדיוק. לא, אוקיי, הייתה כתבה אני בגלריה. מת לא לבוא להופעה שלך, מתי ההופעה הבאה שלך? המלאה? ההופעה שלי... המלאה, יש לך רק הופעות מלאות עכשיו, או יש לך גם סופאשי? אני גם בסופאשי, וגם בכל מיני ליינים, אתה יודע, זה מופיע. איזה ליינים אתה הולך? באנדמן אני אנחה, לא זוכר מה תאריך, ב-18 לפי דעתי. גם באריאל יש את הליין שאני מופיע. באריאל? כן, זה הליין של הסטנד-אפ פקטורי. אוקיי, לא מכיר. הוא יותר המוכרים יותר, אבל הופעה מלאה, אני לא יודע מתי זה יעלה. טוב, זה במות שאנחנו כנראה לא נפגש. כן, אבל הופעה מלאה יש בחיפה ב8 לשישי, ובפקטור ב26 לשישי. ובראש העין, בדיוק אני, אפרופוס לסגור אולמות וכאלה, אני סוגר על ה-17 לשישי. קשה לסגור אולמות? זאת אומרת, יש המון מופיעים עכשיו, המון מופעות מלאות. כן, יש פה בכולם. אין תחרות על האולמות? על האולמות? כאילו בעלי האולמות לא אומרים, שמע, תלוי יש איזה לך אולם. חצי שנה קדימה. בוא, איזה אולם אתה לוקח? האולמות הקטנים. איזה אולם, איזה תאריך אתה לוקח, זה הכל תלוי בזה. אולמות קטנים תמיד יהיו לך. איזה תאריך הכי כדאי? לא, אני מתכוון ביום בשבוע וזה. טיפים. תמיד סוף שבוע. מה זה, חמישי, שישי או שבת? חמישי או מוצ"ש, לפי דעתי זה התאריכים הטובים. יום שישי, אם זה בתל אביב, זאת אומרת, אזורים, אם תעשה עכשיו הופעה ברחובות בשישי, אני לא יודע. מסורתיים יותר. כן, לא יודע כמה אנשים צורכים סטנדאפ בשישי. יום שישי, בעיקר בתל אביב. יש מקומות גם שאנשים רגילים לחפש שם, אז יכול להיות אם אתה תעשה בבית ציוני אמריקה, נגיד, באחד האולמות שם. יבוא קהל שבכלל לא תכננת. לא תכננת, מצאו אותך בדרך מסוימת. אבל לסגור אולם זה לא כזה מסובך. תמיד יש לך את העלויות. לא, בסדר, העלויות סבבה. אבל נניח עכשיו אני הולך לגבעתיים, תיאטרון גבעתיים. כן. או לא משנה, איזה אולם קטן. סגרתי את האולם. לא פרסמתי לו כלום. מה הסיכוי שבכלל יבוא קהל בלי לפרסם? יגידו, בוא, יש פה סטנדאפ? בוא נראה. נדיר. אין סיכוי כזה, נכון? אתה חייב לעשות איזושהי פעולה. גם תיאטרון גבעתיים, יש שם עוד סטנדאפיסטים. יש שם עוד אולמות. המקום עצמו, אין לו קהל שבדרך כלל בא? המועדונים אולי, אתה יודע, נגיד מועדון, הסטנדאפ פקטורי, יש את המועדון. התיאטראות לא. תיאטראות, יש, תלוי איפה... אם אתה יוצא עכשיו במופע מלא בסטנדאפ פקטורי, אתה אומר, אוקיי, זה המועדון מביא את הקהל. לא, אני לא יכול עדיין. אתה צריך להביא את הקהל. יכול להיות שאנשים שבאותו זמן ירגילו לעצמם, אוקיי, בוא נראה סטנדאפ, ויבואו לראות בסטנדאפ פקטורי אותך. אבל אתה מביא את הקהל, זה קשוח להביא קהל. להביא קהל זה קשוח. אבל יש מקומות, לדוגמה... להביא קהל זה קשוח, ואז אתה רואה את מני עוזרי ואדיר מילר, פצצים לך ב8,000 איש, 9,000 איש. זה בדיוק העניין, זה מוריד אותך לקרקע, שאתה מופיע מול 2,000 איש עם אדיר מילר, ואז אתה חוזר, חבר'ה, יש לי הופעה, אני נמכר כרטיס אחד, כאילו, אתה... אבל זה הפער, כאילו, לפעמים אתה מרגיש את עצמך, רגע, אני שם, לא, אתה עדיין לא שם, אבל יש לך לאן לשאוף. אבל יש מקומות, נגיד, לא יודע, אם תעשה עכשיו בבית ציוני אמריקה, יכול להיות באתר של בית ציוני אמריקה, השם שלך יהיה שם, ואז אולי מישהו יבוא בגלל שהוא ראה את הרשימה של ההופעות. אבל זה ההתעסקות. עכשיו זה ההתעסקות בליצור לעצמך את הקהל ולעבוד על החומרים, והרבה פעמים זה מתנגש, שאתה רוצה לעבוד על החומרים, אבל אתה רוצה שיבוא קהל. כמה זמן חומר יש לך במצטבר? מישהו אמר לי שלשחר חסון יש 12 שעות, אולי יש לו 120 אפילו, אני לא יודע. שחר חסון הוא סגנון שונה, שיכול לעשות לעצמו 70 שעות, לדעתי, כי הסגנון שלו הוא שונה. וגם בגלל שיש לו יותר חומרים. ברור, הבן אדם מופיע כמעט כל יום, ויכול לדבר איתך על כוס מים, כאילו, רמת הביטחון והידע שלו והניסיון. זה כמו שאדיר מילר מאלתר. נכון. הוא אלתר כל כך הרבה בחיים שלו, שלא משנה מה תגיד לו, הוא ידע לאלתר על זה.
אז זמן, תשמע, הזמן... כמה מופעים מלאים יש לך? עכשיו יש עוד 3 בדרך, ולאט לאט אני בונה. אני אומר כמה סטים שלמים של מופע מלא, אתה מבין? מופע מלא ראשון, מופע מלא שני, שלא אותם חומרים. שלי, אתה יודע? כן. הלוואי, יש לנו מופע אחד שאנחנו... יש לך מופע מלא אחד. אנחנו משפרים אותו כל הזמן פשוט, והרבה פעמים דברים יורדים, אתה יודע, לפעמים אתה מסתכל על זה שלך, אתה אומר, בוא'נה, יש לי זה 40 דפי, אבל לאט לאט אתה קולט, אוקיי, זה לא יהיה באופן. כאילו, לאט לאט זה מסתמצם, כי אתה בונה אותו והוא נהיה יותר טוב. ברגע שהוא נהיה יותר טוב... שופעתי איזושהי תקופה בקומדי בר, בשבילי זה היה הפתעה, אמרתי, וואי, קומדי בר וזה. כשנכנסתי, אמרתי, יש לי 28 דקות, אחרי שבוע גיליתי שיש לי 13. בדיוק. אתה מגלה שחומרים שם לא רלוונטיים. נכון. הם לא ברמה. כי לאט לאט אתה משתפר, ואתה מבין שאוקיי, זה פחות, בוא נקצר את זה. פתאום יש קטע כתבת אותו 5 דקות, ווואלה, ממנו דקה מספיק. כי לפעמים הסיפור משכיח את מה שרוצה, ולאט לאט זה מצמצם. כבר עכשיו, בהופעה שהחצי שעה שעשינו, יש כבר קטעים שהמופע היה אחלה. כל 2 מילים צחקו, וקהל מאוד מאוד צוחק, קהל טוב, ואני אומר לעצמי, איך קטעים שם שאני כבר צריך להוציא? כי הם לא ברמה אחידה, הם הקטעים ממש ממש חזקים. אתה מבין, זה מה שקורה, כי אז היה לי פעם... זה חפירה אינסופית. לא, היה לי פעם, זה 1.5 שעה, אני אומר, בוא'נה, זה הכי... ולאט לאט הכל את אוקיי, זה מסתמצם, זה כאילו, בוא'נה, זה יורד, אתה לא יכול לספר את כל זה, אתה חייב להגיע לפאנץ' יותר מהר, ואז זה מסתמצם, אבל לאט לאט זה נבנה, זה כאילו ההופעה שלך פשוט נהיית יותר טובה, הזמן מתקצר, אבל ההופעה נהיית יותר טובה. ולאט לאט אתה עובד, אני לא מאלתר הרבה עם הקהל. פתאום אתה אומר צריך... אני לא מאלתר עם הקהל. אז זהו, אז אתה אומר צריך רגע, אם אני מאלתר עם הקהל, יש לי עוד לפחות איזה 10 דקות להופעה, רק העניין הזה של האלתורים. אז אתה בונה את הביטחון של לאלתר, כי הפחד באלתור זה שאתה אלתרת והוא... אין לי פחד באלתור. אני בוגר בית צבי, ובבית צבי הייתי מאלתר כל הזמן. לא הייתי לומד טקסטים, להפך, הייתי יותר מאלתר. אבל, ויש פודקאסט עם איציק לילך, שהתארח פה, על אימפרוביזציה ועל עבודה עם קהל. אוקיי. אז, אבל כשאתה מופיע בליינים, יש לך 5 דקות, 7 דקות, 10 דקות, רבע שעה, אין לך זמן, אתה תבזבז את כל ההופעה שלך לאלתור? אז איך תבנה קטעים, אתה מבין? איך תבנה מופע? זה בדיוק הקטע, אבל הרבה אלתורים, גם זה אלתור, נקרא לזה מאולץ, כי אתה רוצה לעבור מקטע לקטע. נכון. אתה רוצה לדבר על חיי אתה קישור, אתה עושה קישור. כן, אתה רוצה לדבר על חיי הנישואים שלך, אז אתה שואל אם יש מישהו נשוי בקהל. עכשיו, אם מישהו הגיב לך, אתה רוצה להתייחס לזה שהוא הגיב לך. אז השאלה הראשונה שתהיה לך, כמה זמן אתה נשוי, אם יש לך... ואז פה, אם פתאום לא בנית אותו טוב, כאילו, אין לך לאן להמשיך עם זה, אתה פתאום הקטע שלך, אתה כבר מאסס. אתה תקוע, כן. אתה תקוע. אז זה מה שאני בונה עכשיו, את העניין הזה של לדבר עם הקהל, בלי לחשוש. זה בסדר שאני אדבר עם הקהל, ולא תהיה שם פאנץ', לא יהיה פאנץ', לא ככה, כולה תעניין אותי מי זה הבן אדם, כאילו, כמה אתה נשוי, אוקיי, אתה נשוי 2, אני נשוי 10 שנים. אבל כולם עושים את זה, כמה זמן אתם נשויים, כמה אתם מכירים, מה אתה עושה, מאיפה טובה, כולם עושים את אותו דבר. כן, אבל זה בשביל ליצור, קודם כל ליצור את הקהל. כן, אבל היציאה שלך לקהל יכולה להיות יותר אורגינלית, תשאל מה שמעניין אותך, לא מה שכולם שואלים. נכון, לא, אני נתתי דוגמה, שאם אתה רוצה לדבר עכשיו על חיי הנישואים שלך, אם אחרי שדיברת על זה שאתה עושה סמים, אז אתה אומר, אתה פתאום מקשר את הקהל, פתאום, לא רגע, אני מדבר על החיי הנישואים שלי, בוא, יש פה אנשים... יש לי איזה קטע גס, זה בנוי לי, כעבודה עם קהל, יש לי איזה קטע גס, ואז אני עושה תפנית, ואני שואל מישהו מהקהל, אתה נוסע בשבת, הוא אומר לי כן או לא, לא מעניין אותי מה הוא אומר, ואז אני שואל אותו שאלה גסה, אתה מבין? אז פתאום כל החברים שלו מתלהבים, מהמבוכה שלו וזה. אפשר לבנות כאלה דברים, שלא קשורים במה אתה עובד, אז את אחות, אז את זה. כן, אבל לכל נושא שאתה רוצה להגיע בו, אתה רוצה סמים, יש פה אנשים שעושים סמים, כאילו... יפה. אתה מבין, זה כאילו... יש פה אנשים שעושים סמים, יפה. לא, אבל תחשוב, יש פה אנשים שעושים סמים, כן, אז אני נשוי. סתם בשביל לשבור קצת. זה מהמם, זה מהמם. זה יפה, זה יפה. טוב, יאללה, אני רוצה לבוא להופעה שלך. אני לא הולך לדבר על סמים. אתה לא עושה גסויות, לא סמים, לא כלום. לא, גזענות. גסויות יש פה ושם. יש, כן, יש, מישהו שאל אותי, אנחנו דתיים, אם זה מתאים לדתיים, אמרתי, יש גסויות בהופעה. יש דתיים גם בהופעה. אתה תחליט מה לעשות עם זה, אני לא... עשיתי גסויות לחרדים, אחי. לא,
אם הבדיחה היא מתוחכמת ויש לה קטע, בדיוק. וזה לא סתם לשים גסות בפנים כאילו, אז הם סבבה עם זה. נכון, אבל בגלל שהוא שאל לפני, אז יש גסויות בהופעה ויש גם דתיים בהופעה. כאילו, אני לא יכול להגיד לך, שמע, הנקודה הזאת תהיה לך גסה מדי. יאללה אחי, אנחנו רוצים 1:50. וואי, וואי, וואי. זה הרבה. מה, זה אנשים כבר... היה מעניין. אנשים הגיעו לאילת. יאללה, תודה רבה. תודה שהזמנת. Thank you. שמע את הפרק, נראה מה תגיד. בוא נראה, מי אתה בכלל?